יש שיגור ויש שידור ויש שיעור ליל שישי, יש מישהו בבית. האם מישהו נמצא על הקו? איפה אתם? אנחנו כאן, אתם שם, ומי פה ומי שם, ומי פה ושם, ומי שם ופה. העיקר שתביאו את השמפו, והכל בסדר. יש מישהו בבית? אנחנו משדרים גם במפתח הגאולה. פתחתי פה את השידור גם בזה שתוכלו להעביר הלאה. אבל עדיף לראות במפתח הגאולה, שהמסך רחב, והכל נראה, אני מניח, יותר טוב. טוב, אז שומעים? האם בצד ההוא שומעים? הכל בסדר? אז ערב טוב לכולם, שבת שלום ומבורכת, שהכל יהיה לנו בעזרת השם כמו שצריך, ונראה לאן זה הולך. אני אחכה שיעלו, יעלו ויבואו. זה רק רגע, לא עולה לי פה השידור. תכף. רגע אחת, אני... עכשיו יש לי איזה תקלות פה את האחרונה, אז לכן אני לא רואה... תעשו טובה, תשתפו, מי שיכול להעלות את זה אליי פה לזה, זה גם יהיה... יעזור לנו, ככה נראה מה שאתם כותבים או לא כותבים. בסדר גמור. נראה שעולים ועולות, ויש לעין לציון צופיה. מי שנמצא באתר הרגיל, תרשמו בפיסטוק מפתח הגאולה, ועדיף תעברו לשם, כי יותר נוח יהיה לראות שם, ואני גם אראה את ה... אומר לרחלי, לבת שבע, תעברו לשם. שנוכל לראות את הדברים. טוב, קראתי לשידור הזה, קודם כל אנחנו עדיין בתוך הכוח של ט"ו בשבט. ט"ו בשבט כי האדם הוא עץ השדה. ועץ השדה זה לא דבר פשוט. אנשים שואלים אותי, מה זה, למה מתכוונים שהאדם הוא עץ השדה? מה הרעיון? אז אני, למי ששאל, ניתן פה בתוך השידור, מה זה בעצם האדם עץ השדה? שנוכל להבין את הרעיון שעומד מאחורי הסיפור הזה של כי האדם הוא עץ השדה. זה מופיע בתורה, מופיע ב... בכלל, אני רוצה שתדעו, הדבר הראשון שעושה הקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא יוצר את העולם, הדבר הראשון בעולם שהוא עושה. אתם יודעים מה הוא? הוא נוטע עצים. כתוב, ויטה השם גן בעדן, מקדם. זאת אומרת, הדבר הראשון בבריאה הוא נטיעת עצים. הוא בונה ונוטע, לא כתוב, ויטה השם גן בעדן, מקדם. זאת אומרת, הוא עוסק, במה מתעסק השם? בנטיעות. ובמה שהוא מתעסק, אנחנו צריכים להתעסק. אתם רוצים לשמוע את זה, איך זה כתוב בדיוק? אז תראו איך זה כתוב. וזה ממש בתוך הבריאה, שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו עוסק בנטיעות. רק רגע. תראו. קודם כל תראו, ויצר השם אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ועל זה אנחנו תכף הולכים לעמוד, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. ויטה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח השם אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד, למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, משם יפרד והיה לארבעה ראשים. עכשיו תראו, מה גלום בדברים האלה שכאן כתובים, ואיך הם קשורים אלינו היום? ותבינו פה דבר מאוד גדול.
ערב זך ומשובח ומוצלח לכל מי שעלה ויעלה, תעשו, תעלו את השידור בבקשה לסטורי שלכם, ותלחצו לייקים, זה כל מה שביקשו לכם לעשות בשלב הזה. רציתי להגיד, בת שבע כבר התקנה, הייתה איזו טעות בהחלפת החשבונות, אז המספר של החשבון פשוט לא היה טוב. לא היה, היה איזו טעות בספרה האחרונה, עכשיו בת שבע התקנה אותו, ואם מישהו העביר תרומה, אז שיבקש, יתקשר לבת שבע, אולי נראה שאם זה עבר, אני מדבר על השלושה, ארבע ימים האחרונים, מיום, השבוע האחרון בעצם, מיום חמישי שעבר עד היום, אם מישהו העביר תרומה, אז שיגיד לנו, בעזרת השם, שנסדר את זה, אם זה לא עבר למקום הנכון. עכשיו ככה. אני אומר, אלה שנמצאים פה באתר הרגיל שלנו, כדאי שתעברו לאתר מפתח הגאולה. ככה אני יכול לראות את התגובות, וככה אני גם, יהיה לי יותר קל לתפקד. אני פשוט פתחתי בשניהם, יש לנו פה כמה תקלות, בעזרת השם נתקן אותם בשבוע הקרוב. אז קודם כל, בואו ניגע. זאת אומרת, יש עץ בעולם, תקשיבו טוב, בבריאה של בורא עולם. שאם אתה אוכל ממנו, אתה חי לנצח. זאת אומרת, הוא ברא בעולם עץ, קח מנוביס מהפרי, אתה חי לנצח. עכשיו, תשאלו, בין עץ הדעת טוב ורע, למה האדם, שהוא היה נזר הבריאה וכל החוכמות נמצאות בו, ובעצם, למה הוא לא אכל קודם מעץ החיים, אם כל כך רצית לדעת? ואחר כך, קודם כל תחיה לנצח, למה למות? הוא אולי עוד לא הבין שיש מושג כזה של למות. אחרי זה, כי עוד לא היה, כי האדם נברא באמת לנצח. עכשיו, יש דבר שחייבים להבין על עצים, השיעור הוא יהיה קצת על עצים, אבל עץ הוא גם בתוך המילה של עוצמה. עצמה, זה עוצמה. אז עכשיו, העוצמה, עכשיו למה האדם נקרא כי האדם עץ השדה? אז עץ השדה, קודם כל השדה, יש מושג, אתם יודעים ששדה זה כינוי לאישה. אישה נקראת בתורה שדה. אז יכול להיות שהוא עץ האישה. היא זאת שאכלה מהעץ. היא גם זאת שהביאה אותנו עד הלום. לטוב ולפחות טוב. טוב, אז עכשיו, כשאנחנו רוצים לנגוע בעולם שאנחנו סובבים סביבנו, כדאי שנבין אותו יותר לעומק, וככה גם נבין גם מה קורה לנו בחיים ולמה כל העסק הזה נמצא איפה שהוא נמצא. אני, לפני שאני אמשיך על העצים, אני יזכיר ויגדיר ש... זאת אומרת, יש... מה שהתגלה לי, מה שהקדוש ברוך הוא הביא בידי, ומה שאני יודע בוודאות גמורה, שהעולם הזה כולו תחת כישוף, וארץ ישראל בעיקר תחת כישוף. איך מחשבים? מה זה כישוף? למה האדם שמחושף לא מודע לזה? והדבר הזה של כישוף, מחשפות, מחשפים, עיקר כתוב על מחשפות, כתוב מחשפה לא תחיה, אחד מתרייג מצוות, לא להחיות מחשפה. למה, אז למה המחשפות חיות? כי אף אחד לא הורג אותם? הרי זה מצווה מן התורה. וגם יש עוד סוגים של כמה אנשים, סוגים של מקצועות של אנשים שאסור להחיות אותם. לא יהיה לך מעונן, מעונן בעין, גם לא באלף, אבל מעונן בעין, זה עניין של קורא בעננים, ככה רש"י מפרש. עוד מעט אני אענה לשאלה שלה. תחכו עם השאלות, כי בואו נהיה ברצף, אחרי זה נדע. הקדוש ברוך הוא ודאי שידע, אבל זה לא מעניין. הוא ידע או לא ידע. כי זכות הבחירה
ניתנת לכל אחד לעשות. ברגע שאתה עושה, גם היום מישהו אומר לך מה לעשות או מה לא לעשות, את עושה מה שבא לך, כאילו, מבחינת הרעיון. אז זאת אומרת, הזכות הבחירה, זה שאם השם יודע אם תעשי את מה שאת רוצה לעשות או לא יודע, זה ממש לא מעניין. מה שמעניין זה שאת יודעת שאת יכולה לעשות את זה או את זה, ואת צריכה, את זאת שמחליטה. זאת עובדה ברורה. אז גם אם הוא ידע, זה לא מענייננו. טוב, עכשיו, אז כבר עניתי לך. עכשיו, מבחינת הרעיון, שאלה הייתה, מי שלא הבין, כאילו, אם הקדוש ברוך הוא ידע שהיא תאכל מהעץ. זאת הייתה התשובה. זאת אומרת, שזה לא מעניין אם הוא ידע או לא ידע. זה מעניין שלנו יש את זכות הבחירה. וכשיש לנו את זכות הבחירה, אנחנו יכולים לבחור אם לעשות משהו כזה או כזה, ואתם יכולים לראות את זה על עצמכם, כי כל דבר שאתם עושים בחיים, אתם אלו שמחליטים. אז שוב אני אומר לאלה שנמצאים באתר הרגיל, כדאי שתעברו לאתר מפתח הגאולה, ככה גם אני אראה את התגובות, וככה גם אני חושב שזה מסך רוחבי, זה נראה יותר טוב מבחינת התוצאה. אז ככה. אז אמרנו שיש כישוף, ותכף אני אסביר לך למה זה קשור גם לעצים. יש בתוך כל, אז אמרנו קודם כל, מה זה הכישוף, איך הוא עובד? זאת אומרת, אז אני רוצה רק שתבינו שהסתירו מכולנו שאנחנו תחת כישוף. עכשיו אני שוב חוזר ומזהיר ואומר לכל אלה שצופים, שהם לא מהצופים הרגילים, אלו שהם יש להם תואר רבנים ושדרנים, אני מבקש מכם שאם אתם מעלים חלק מהשידור הזה בשפתכם, בשידורים שלכם, תביאו דברים אך ורק בשם אומרם. אנחנו בעסקי גאולה, הדבר היחידי שנכתב עליו שהוא מקדם את הגאולה, הוא להביא דברים בשם אומרם, שזה מביא את הגאולה. ולוקחים על זה גיבוי שבגלל שאסתר באה למלך, מלך העולם, והביא את הדברים בשם מרדכי. אז ברגע שאתה מביא דברים לשם אומרם, את או אתה מביאים גאולה לעולם. אז גם אם תהיו בשיחות סלון, גם אם אתם שדרנים, גם אם אתם רבנים שמעתיקים את השידורים האלה ובחוץ בתם לא כותבים מאיפה הם לקחו את זה, אז אני מזהיר, אני אומר, זאת אומרת, העניין הוא פה, זה לא עניין של זכויות יוצרים, אלא זה עניין שהתדר ניתן, הרי מה זה העניין של להביא דברים בשם אומרם? אתה מוריד לעולם תדר, נתנו לך את הרשות להוריד אותו, הרשות הזאת נתונה לך, ואתה צריך להביא את הגאולה לעולם. זאת אומרת, אותו דבר גם למישהו אחר, שמביא חידוש, או מביא את העניינים שקורים. אז מכיוון שאנחנו בעסקי גאולה, כמו שאמרנו, ואנחנו רוצים להביא את הגאולה, אז כל מי שמקשיב לשיעור ויספר אותו אחר כך, אז שתמיד יזכור להביא דברים בשם אומרם, כי הוא בעצם ככה ממשיך את התדר ומקדם את הגאולה. אז מהו אותו עולם של כישוף? בואו נהיה מחודדים על הדבר הזה, ונבין, כי תדעו עכשיו השעות, חצות לילה אחרי חצות, ליל שישי, כל דקה שווה אין סוף של דקות מכל יום רגיל. כי זה לפני שבת, העולם הלך לישון, ומי שיושב ומקשיב ולומד את הדברים שקורים, אז בטח שהשבת שלו תהיה אחרת בעזרת השם. עכשיו, אז העניין של הכישוף, אז התגלית הגדולה של חיים עיקר, התגלית הגדולה שלנו פה, זה שהעולם הזה תחת כישוף כבד. ואחד הדברים לחלץ את האנשים מהכישוף, הוא להסביר להם, קודם כל שהם כאלה. כל אחד ממכם, איתכם, אתם לא מודעים לזה. אבל כולם נמצאים תחת כישוף. הכישוף בא בהמון המון סוגים של יכולות של הצד השני, הוא לא מלמד את זה בשום מקום, הוא מדחיק את זה, אבל מה שהוא כן עושה, הוא מעלה את זה בסרטים. הוא מעלה את זה בסרטים מצוירים. אני שוב חוזר במזהיר, כל אימא עברייה שרוצה לשמור על הילדים שלה, 3 עד 100 דברים, נתחיל בשלושה שהיא לא תעשה בעולם הכישוף. הראשון, לא לתת שום
זרק יא, שום זריקת חיסון מכל סוג ומין שהוא. שום זריקת חיסון לשום תינוק ורח שנולד. לא לתת בשום פנים באופן. אחד. שתיים, זה מקל עכשיו על כל החיים של אותו ילד וסיכויים לכם של עכשיו. שתיים, להעניק. להעניק ולהעניק ורק להעניק. ואם קשה לך ואם כואב לך ואם כושפת לא להעניק, תלחמי בזה עד תום. ולכל אחד שאת יכולה להעביר, תביאי דברים גם פה בשם אומרם. תגידי, שמעת מחיים עיקר, שהוא שליח החלבן, שליח הבורא, שבא לעזור לכם להגיע ולצאת לגאולה. אז הדברים האלה שיהיו, אמרנו, רק אחד ושתיים הדברים האלה, להעניק ולא להזריק. צריך לעשות מזה כותרת. אם יש לנו גרפיקאים פה, תזכרו, להעניק זה להעניק ולא להזריק. שתדע כל אם עברייה לכל תינוק שיש לה. ברוך אתה, אדוני המלך העולם, שהכל נהיה מדברו. עכשיו, הדבר הנוסף, אחרי שני הדברים החשובים האלה, זה לא לתת לשום ילד טלפון חכם. במיוחד לא בגיל של בין 0 ל-7, שלא יתקרב לטלפון חכם, שלא יתקרב לשום מסך. ככה תשמרו עליו. בנוסף, לא לתת לשום ילד, שימו לב טוב, לא סרטים מצוירים, לא ספרים מצוירים, להתרחק מזה. שורש הכישוף נמצא בסרטונים לילדים שנקראים סרטים מצוירים. אז לכן, תשימו את הדגש הבסיסי הזה. נראה לכם מיקי מאוס, נראה לכם משהו נחמד. כל מה שקשור לסרטים מצוירים, הכי תמימים שאתם חושבים, הכי סיפורי תנך שאתם חושבים, סכנת הכחדה של ילדים. עד כדי כך. נכון שזה צריך לעשות לכם שינוי בדפוסי עולם, אבל לפני 60 שנה, 70 שנה, 100 שנה, לא היו סרטים, בכלל. וזה לא שהעולם היה יותר טוב, אבל הוא היה פחות גרוע. זה חשוב לדעת ולהבין. עכשיו, אז פה נתנו עברה, למה? תכף אני אסביר לכם למה, כי אחד הדברים שמשתמשים בהם בכישוף, הם אותם סרטי ילדים, אותם סרטים מצוירים, שיחד עם כל האפקטים של הזריקות ילדים, יחד עם האי הענקה, לתת לתינוק חומר כימי, ש... גומר את הילד, זאת אומרת, זה בסיס הראשוני של כישוף. וטלפון, אם אתה שם לידו, אם תינוק מחזיק עכשיו, כמו שהעלו איזה סרטון של איזה ילדה בת 2-3, מחזיקה טלפון. אמנם זה מרגש, תמיד ילד תמיד הוא מרגש, נגיד שאר עם ישראל חי וזה, אבל תדעו לכם שכל שנייה שהיא החזיקה את הסמ"ם הזה ביד, היא כושפה וכושפה וכושפה, וסרטים שנראה לכם תמימים, הם באו לתת לגיטימציה שילדים צריכים לראות בטלפון ולשיר ממנו. כי בטלפון הזה זה מכת הכישוף הכי גדולה, במיוחד הקרינה שהוא פולט על עילה של ילדה או תינוקת שעוד לא התבשלה. ילד, תדעו לכם, או תינוק, כל
אחד יש שמירה, זאת אומרת, העילה זה מלאכים, לא משנה כל הדברים האלה, השמירה עליהם לפעמים היא חזקה בדברים מסוימים, אבל לא בזה שההורים עצמם נותנים לילד את המחלה ביד, את הצרה צרועה ביד. עכשיו, שוב אני אומר, אלו שבשידור הזה, באתר הרגיל, כדאי שתעברו לאתר של מפתח הגאולה בפייסבוק. אז ככה, אז בואו נחזור לעצים. אז קודם כל דיברנו על הכישוף, ואז עכשיו דבר נוסף של כישוף. עם ישראל יוצא, מגיע מהמדבר, 40 שנה מסתובב, כל הדור של המדבר, אומרים לו, תקפוץ לקבר, מכסים אותך, לא נשאר מהם רק מעטים מאוד. ואז האנשים שבעצם נולד דור חדש, שמקבל עכשיו כמה מצוות מאוד ברורות לעשות ולעסוק בהן. ופה כבר יהושע מחליף את משה. ואז כתוב ככה, כי תבואו אל הארץ ונטעתם בה כל עץ מאכל. עכשיו תראו, אני רוצה שנבין רגע משהו על עצים ומשהו על האדם, כמה הם דומים, כמה הם בתוך העניין הזה של תת-וב בשבט, שזה יש כתוב ככה, ארבעה ראשי שנים אמה. והראשון בהם דווקא הוא ראש השנה לאילן, לאילנות. מה זה אילן? למה הוא נקרא אילן? קראנו כאן הרגע, כשהשם, ביתה השם אלוהים גן בעדן מקדם, הוא צק בנטיות, ואם אתם רוצים לדעת מה זה בגן עדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח השם אלוהים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. עכשיו שימו לב, כתוב ככה, עוד פעם, כל עץ נחמד למראה, יש עץ נחמד למראה, וטוב למאכל. זאת אומרת, שהעץ הנחמד למראה, הוא גם טוב למאכל. אבל אחרי הקלקול, האדם הוא בעצם נוצר, גם הוא מתוך צמיחה של אדמה. למה? כשהקדוש ברוך הוא ברא והתחיל לברוא את העולם, ככה כתוב בתורת הסוד, אנחנו לא נבין את זה בצורה הציורית, אלא רק אני אגע בדבר. אומרים, לקח אבן מתחת כיסא כבודו. זה לא אבן, לא שנחשוב, זרק אותה במקום שהוא החליט לזרוק אותו. הרי כל העולמות שלו, ואחד המקומות זרק אותו. מהאבן הזאת הוא צייר והצמיח את העולם כולו. האבן הזאת נמצאת בהר הבית, שם היא נקראת אבן השתייה. מעליה הוא זרק עוד אבן. האבן השנייה, שהיא מול אבן השתייה, שתייה זה מלשון שכל העולם שותה ממנו, וגם התשתית של כל העולם כולו. זאת אומרת, מאותה אבן הוא שתת העולם. היום האבן הזאת קבורה, ותכף אני אסביר לכם את עניין הכישוף, אני שם רגע בצד, על אותה האבן. באותה מקום שהוא בו שם את האבן, או זרק את האבן, או הניח את האבן, שסביבה בעצם כל העולם מושתת, האבן הזאת יורדת בצורה ספירלית. יש בה כוחות עצומים של מים,
ואפר. ויורדת למעמקי האדמה. עכשיו, וכל הימות וכל החולות וכל האבנים, הכל סובב סביב אותה אבן, שהיא ליבו וליבת העולם. מעל אותה אבן יש אבן אחרת, מעליה שנמצאת באוויר. היא נקראת האבן השואבת. היא בעצם, השם שלה האמיתי היא אבן החשמל, שעליה מופקד מלאך בשם חשמל, שהתנאים והקדושים אסרו לבטא את האותיות חש, חת, שין, מם ולמד, חשמל. ויש בזה סודות עצומים וגדולים. מילה הזאת היא אסורה, אבל המלאך הזה, יחד עם אותה אבן, במרכאות נתפסו, נכבשו תחת שלטונם של המחשבים. זה אמיתי מה שאני אומר לכם. וכדאי שנדע על מה מדובר. הנקודה, נקודת הציון בו הוא הניח זרק, שם את האבן שעליה הושתת העולם, היא נקראת ציון. והיא בעצם פיתחה סביבה אר, שנקרא אר ציון, או אר ציון. ובהרחבה הררי ציון, שזה הררים כאלה שהסתובבו סביב אותה אבן. עכשיו, באותו מקום ששם הנקודה הזאת של הציון, אותו מקום שהתאווה אפר מן האדמה. זאת אומרת, יש, כתוב שבעיקח, וייצר השם, כאילו כל דבר בבריאה, כתוב שהוא ברא במאמר. גם האדם נברא בסופו של דבר במאמר, אבל הוא קיבל פריבילגיה נוספת. הוא כתב, וייצר השם אלוהים את האדם אפר מן האדמה. זאת אומרת, האדמה, יש בה את כל סוגי האפר או אופרת, שזה כל סוגי המתכות, שנמצאים באותה אדמה. באדמה יש את כל מה שאנחנו מכירים, ברזל, נחושת, זהב, כסף, קדמיום, פלטינות, והמון סוגים של דברים שאנחנו פחמים, המון מינרלים, המון דברים שנמצאים באדמה, שמשתמשים בהם להמון סוגים של תעשיות למיניהם. ואחד הדברים היותר חשובים מבחינת הרעיון, זה בעצם מאיפה השם מייצר אותו. הוא לוקח אפר מאדמת ארץ ישראל. מהאפר הזה הוא מייצר את האדם. אין לנו השגה, אין לנו תובנה, אין לנו שום דמיון, אין לנו שום ידע, איך וכיצד נראה האדם הראשון. זאת אומרת, אי אפשר להבין את גודלו הפיזי, אם רק עקבו מקעה גלגל חמה. זאת אומרת, לפי המדרש כתוב שהחמה, אנחנו יודעים שהיא עגולה, גלגל, וכדור אש עצום. והרכב שלו, רק העקב, אם הוא רק מרים אותו, יש חושך בעולם. זאת אומרת, עכשיו זה האדם, הקדוש ברוך הוא, טבע בו, הוא הטביע בו, הוא נטע בו, בתוך עולם היצירה, כוחות עצומים לשלוט בעולם כולו. וזה מה שאנחנו היינו אמורים להיות, אילולא אותו פגם של עץ הדעת טוב ורע. לכן כשארבעת ראשים שנים אמה, זאת מאותו קלקול של עץ, אז ראש השנה שמתקן את הקלקול הגדול בעולם, זה דווקא היה אתמול והיום קלקול. עדיין שואב מכוחה של תת וב, אנחנו בתת זין. והחג הזה, המועד הזה, התאריך הזה, הזמן הזה, הוא יותר גבוה מכל החגים שאתם מכירים, עד כדי כך.
ובכוונה, בתוך מעטה הכישוף הגדול שפועל סביבו, אנשים לא חוגגים אותו כמו שהם חוגגים את ראש השנה וכיפור. והופכים אותו למשהו שולי שנותנים מתנות של פירות מיובשים, יבשים וקוטלים. כל הפירות היבשים האלה התרחקו מהם קילומטרים. לא להכניס לפה, לא לתת לילדים. ראשית, הם לא עצים של ארץ ישראל. שניים, הם מאונדסים על ידי אויבי ושונאי ארץ ישראל. אם הם יכולו להרעיל אתכם באמצעות הזרוע של השלטון שנמצא כאן בארץ, שנקרא משרד המחלות, יחד עם הבוסים שלהם, וכל שאר המשרדים שכל מטרתם בעולם היא לחסל, בלשונם לדלל, או לסיים חס וחלילה את ארץ ישראל. פוגש אותי היום איזה בחור בהזכרה של אדית דובה, בת אל קרות, אשתו של החלבן, ואם יש לכם, אני אעשה את השיעור הזה לעילוי נשמתה, ולעילוי נשמתו של הצדיק, ולעילוי נשמת עם אירינה שרה בטוני, ולעילוי נשמת שלמה בן פרידה, ואם יש לכם שמות, אז תשלחי לי, שהם נפטרו בחודש הזה, זאת אומרת, או בשבוע הזה, זה עוד יותר טוב. ושל כל משפחת אבוחצירא, יעקב אבוחצירא, יצחק אבוחצירא וישראל אבוחצירא. ואלה שנפתחו בחודש הזה של סוף טבת שבט. והשיעור הזה יהיה לעילוי נשמתם בעזרת השם, וגם לאבא של שיר ליעד, שהיא לא נמצאת פה, אני רואה, אני עושה כוונה שהוא נפטר שבוע ושמשמיים ינוחמו. אני מבקש מאלה שנמצאים, מצירה ומחיים מקס וכל מי שיש שם עוד חפצי בה ומי זה שם, בואו חביב אברהם, תעברו לאתר מפתח הגאולה, תוכלו לראות את השידור ואני אוכל לראות מה שאתם כותבים. הנה, שרה בת לאה, אמא של בת שבע, שרה בת לאה, שתהיה נשמתה צרורה בצרור חיים, והשיעור יהיה לעילוי נשמתה בעזרת השם. בזכות הבת שפועלת ישועות לעם ישראל, השם ישמור אותך. עכשיו, אז זה למה אני אומר את העניין הזה של שבאותו עניין של אותו נקודת ציון, לוקח השם באותה נקודת ציון עפר מן האדמה, זאת אומרת יש אדמה ויש סוג שנקרא עפר. מהעפר הזה, זה כמו שיש פלטינה, כמו שיש זהב, יש דבר שנקרא עפר. והעפר זה סוג של אדמה. ואז הוא לוקח את החומר הזה, יוצר את האדם, מכונה יציר ונזר הבריאה כולה. זאת אומרת, גם העץ, כשאתה רואה אותו, הוא נס. כשאנחנו רואים עץ, אתה רואה בהתחלה גרעין של אבוקדו. שם אותו במים, יוציא שורשים, שם אותו בעציץ עם כל מיני ויטמינים כאלה שנקראים ויטמינים לעץ, סוג של כמה סוגי אדמה וזיבול עם דשן, והוא הופך לעץ עם עלים, לא עץ, הוא עדיין איזה שתיל עם עלים. מהשתיל הוא גדל ותבוא בעוד 20 שנה, בעוד 10 שנים, ותראה עץ עומד, מביא פירות,
של מנגו, של כל מה שאתם אוהבים ויודעים ורואים. ובארץ ישראל היא מסוגלת בסוג הזה של האדמה שנמצא בירושלים, במיוחד סביב בית המקדש, איפה שזה נקרא הר ציון. ושם יכולים לגדול כל סוגי העצים שיש בעולם. כמובן, לעילוי נשמתם של כל החיילים, תודה על ההזכור. לעילוי נשמתם של כל חיילים, ולרפואתם של הפצועים, והחזרתם של החטופים, שהם בדמנו ממש. בקיצור, הקטע של... בואו נשאר בדברים. תודה, תודה לכל המברכים. ופה לומדים דברים שתדעו, אתם לא תלמדו את זה בשום מקום אחר בעולם. אין לימוד כזה. אז כדאי שתהיו קשובים עם הרבה, כי תבינו את כל התובנות שבאים מהשיעור הזה. אז מאותו מקום, אותו סוג של אפר, השם באותה נקודת ציון, סמוך לאבן השתייה. השם שם את המזבח. המזבח שיעלה קורבנות, שהוא עיקרו של בית המקדש, של עם ישראל. ואותו מקום, אותו ציון, אותו נקודת ציון, אותו מזבח, נלקח וממנו נברא האדם. גם הגן עדן מקדם, מה זה קדם? קדם זה גם מזרח. יש הרבה סודות במילה הזאת גן עדן. אני אומר לכל אלה, אני לא רואה את מה שאתם כותבים, זה רחוק ממני, יש לי בעיה עם מוניטור. אז זה תומר, או לא יודע מי שם, תעבור לאתר מפתח הגאולה. תעבור לאתר מפתח. עכשיו, תראו מה קורה פה. מאותו מקום שבו, מאותו נקודת זמן, נקודת מקום, השם מיד נוטע גן בעדן. ולכן האדם שהוא בעצם נברא, כמו שאמרנו קודם, שהעץ מתהווה מזרע, מפוטנציאל. אם תיקח גרעין של לימון, כזה קטן, שים אותו באדמה, הוא יעבור כמה תהליכים. אחד, שהוא ינמק, ירכיב, ועד שהוא יגיע לריקבון מוחלט כביכול, כמעט מתפורר, פתאום ראה איזה פלא, יוצא ממנו גבעול דקיק עם עלי ירוק קטנטן קטנטן. והוא, כשאתה אוהב אותו ומשקה אותו ומטפל בו ומדשן אותו וגוזם אותו, אתה רואה את פלא הבריאה מול עיניך. ובכל שלב שהעץ גדל, עד שהוא מתמלא בענפים ובעלים ובפירות, וכל הפירות האלה יצאו מאותו גרעינון קטן ש... אז אתה רואה רק את העץ, אתה מסתכל רגע, תתבונן, איזה פלא, איזה נס, איזה עולם מושלם ברא הבורא. אתם חייבים להבין שכמה שמכירים אותו יותר ואת פועלו, אז מעריצים אותו יותר. וההרצה לקדוש, לקדוש ברוך הוא, זה דבר שצריך לבוא מכל דבר שבבריאה, שהוא, השם מציין אותו ממש כבר בתוך ההתחלה. הוא מצמיח. הוא מצמיח אותך, והוא מצמיח אותך ואותך
בצד הרוחני, כי אין צמיחה אחרת. זה שאתה גדל ומחליף תאים, ומתינוק קטן, אתה הופך לילד, לנער, לבחור, בחורה, איש, אישה, סבא, סבתא, חוזר לאפר. החוזר לאפר לא היה אמור להיות בתוכנית. זה תוצאה של ערבוב של הטוב והרע ביחד. וצריכים או חייבים קודם כל להפנים ולהבין את מעשה הבריאה בשביל להבין איפה אנחנו מונחים. כי איך אומרת החווה כשהיא רואה את העץ? אותו עץ נחמד, העץ להשכיל, בואו תראו, בואו נקרא, תראו איך היא קוראת לו, וטוב העץ לעיניים, תראו, תראו. תראו מה זה, ופה תדעו לכם שהכל גלום בתוך ספר ראשית. ואז כתוב ככה, ותראה האישה ב-A, כי טוב העץ למאכל. העץ, היא רואה שהוא טוב למאכל. איך אתה יכול לראות שעץ טוב למאכל? העץ עצמו טוב למאכל. וכי תאווה הוא לעיניים. ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל. עכשיו שימו לב מה קרה. מה זה כתוב? ככה, קודם כל יש עוד גם את ה... מפרי העץ אשר בתוך הגן, אמרנו לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו פן תמותו. זאת אומרת, הוא הוסיף פה, לא תיגעו בו. בשורה לא תיגעו בו, אז אני אספר לכם משהו על העץ. כתוב שהקדוש ברוך הוא מבקש, מה זה מבקש? מורה לאדמה, זאת אומרת יש לכל דבר בבריאה, גם לזהב, גם לאפר, גם לסוגי האדמה, ולאדמה כולה יש מלאך ממונה, שר ממונה. אומר הקדוש ברוך הוא במאמר הבריאה שלו, שמבקש, אומר לאדמה, תראו מה הוא כותב במדויק, תראו, הוא אומר, רק שנייה, הוא אומר, טוב, אני לא מוצא את זה, רק אני אומר, הוא מבקש מהאדמה שתעשה עץ פרי נושא פרי, תקשיבו טוב. זאת אומרת, ואז, כך הוא כותב על זה, ואת כל, תשימו לב בבראשית, זורע זרע אשר על פני כל האדמה, ואת כל העץ אשר בו, פרי עץ זורע זרע, לכם יהיה לאוכלה. ולכל חיית הארץ, כל עוף השמיים, ולכל רומס על האדמה אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאוכלה ויחן. זאת אומרת, באדמה כשביקשו לברוא ביום שביקשו לברוא את העצים, תראו זה מה הוא כותב, ביום הרביעי רק שנייה, ביום חמישי, רגע. הנה, תראו. ביום אלוהים קדשי הארץ דשא, עשב, מזריע, עץ פרי עושה פרי למינו. אשר זרעו בו על כל הארץ ואיכן. ותוציא הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי. איפה העץ? פרי
עושה פרי. שימו לב, ביום השלישי, אומר לשר האדמה, אתה עכשיו הולך לייצר לי עץ פרי עושה פרי. מה זה עץ פרי עושה פרי? העץ המקורי בבריאה, שהענפים, הגזע, הכל יהיה פרי. עץ פרי עושה פרי. ולכן האדמה נהנשה יחד עם האדם. הרי הוא קורא לשר חוץ מהאדם, הוא מעניש גם את האדמה, ולא על זה, זאת אומרת, הוא מעניש אותו על הסיפור הזה, שהיא, עכשיו, הסנגוריה של אותו שר של בורא עולם, אומר, תראה, אם העץ, אומר לבורא עולם, אם העץ יהיה כולו פרי, אז כל החיות וכל האנשים יאכלו את הענפים, יאכלו את הגזע, יאכלו את הכל, עד שלא יישאר עץ. כאילו תשובה חכמה. נכון? כי אם העץ יהיה, כל הענפים יהיו פרי. תחשוב, אתה כותב חתיכת, זה אוכל אותו, את הענף. אז לא יהיה בכלל פירות עם העץ פרי. זאת אומרת, ההיגיון פה, אבל הקדוש ברוך הוא לא אמר לך את זה. אמר לך, תעשה עץ פרי, עושה פרי, תשאיר לי את זה. אבל היא הביאה טיעון, המלאך שאחראי על אדמה, הביא טיעון רציני, הוא אומר, העץ הזה הוא בעצם יהיה עץ רק של פירות, בלי העץ פרי. עכשיו, שימו לב מה קורה פה. זאת אומרת, כל הבראשית של בריאת העולם נוגעת בנקודות מאוד עמוקות שקשורים לעצים ולאדם עצמו. כי כל ההסתבכות של האדם זה בינו לבין העץ. ואם אתה רוצה יותר להבין גם במילה עץ, יש לפעמים, הרי אחד הדברים שאומרים לאדם, לך כך עצה. עצה היא אמורה להיות הנקבה של העץ, נכון? קוראים כל דבר לזכר ונקבה. אז מה העץ הנקבה שלו? אמור להיות עצה, נכון? כמו שיש היום קוראים להרבה בנות, אילנה. כי, אבל זה לא שם נכון לקרוא לה. כי היא כל הזמן יוצא בקונוטציה שהיא כל הזמן ישנה, אילנה. אז זאת אומרת, וזה הרבה מי שמכיר, בנות שקוראים להם אילנה, תשאלו אותם, תראו שהיא תמיד יש לה איזו עייפות כרונית. אז העניין הוא של להבין את זה יותר, את העניין. אז כל הסיפור של התורה שלנו, הבראשית, זו שבתוך העומק שבה, יש פה סיפור בין עצים. והנפילה הגדולה שלנו, שהגענו למצב הזה, היא מאכילה של פרי בכלל. ולא פרי יבש מטורקיה, כתום ויבש ויבש ומורעל ומפוצץ בחומרים קטלניים. תברחו מזה כרחוק קילומטרים. אילנה, מה לא נכון לך? מה זה? מה, ישנתי יותר מדי היום? מה זה הדברים האלה שאני שומע פה? בקיצור, הדברים האלה, אסור לכתוב דברים כאלה, אילנה, בגלל שאנחנו מכירים אותה, לא כותבים דברים כאלה. התעשתי ומהר. עכשיו, הדברים האלה, מבחינת הרעיון, אומרים ככה, הפרי שממנו אכלה האישה, בעצם אמרנו איך הוא מתחיל, שהוא נחמד ותאווה לעיניים. בקיצור, הדברים האלה חייבים להביא אותנו לסיפור האמיתי של החיים שלנו. ולכן, אומר לך, ראש השנה לאילן, לעץ, הוא ראש השנה שלך. כי אתה ואת עץ השדה. כשאנחנו עץ השדה, אנחנו צריכים להבין
מהו האדם, מהו ענפיו, מהם שורשיו, מהם פירותיו, וזה דברים שיש לדייק בהם. כי אם אתה או את כאן נמצאת בארץ ישראל, מדברת עברית וחיה ונמצאת ליד אותו הר ציון, ליד אותו מקום שמונחת בו אבן התשתית העולמית, אתה צריך להבין שאותו אדם שנברא עפר מן האדמה, שנלקח מהנקודה הזאת ששם כרגע, מוטל הכישוף הכי גדול בעולם. ואני אסביר לכם מהו הכישוף. ואנחנו צריכים להתפלל ולבקש בתוך התפילות שלנו בשביל להסיר את הכישופים האלה. להסיר את הכישוף הכי גדול בעולם, שהוא יושב בשני מקומות מרכזיים. בראשון זה איפה שמונחת אבן השתייה. יש שם מתומן ועליו עיגול שנקרא כיפת זהב. הכיפה הזאת והמעוין שמתחתיה חוסמת ומקשפת לנו את החיים. סמוך לשם, בהר ציון, ששם נמצאים כל מלכי בית דוד. ואני לא רוצה לקרוא לזה קבר דוד, כי אסור. כי דוד חי וקיים. כי דוד זאת נשמה שכל היום את המילים שהיא מיללה ופיללה והתפללה, כל עם ישראל העבריים לא מפסיקים לקרוא, אין בתפילה ואין בתהילים עצמם. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. זאת אומרת שלא יכולה להיות נשמה כל כך גדולה שכל העם הזה, התמצית שבו, קוראת ומתפללת ולוקחת את הכוח העצום הזה ומחיה את העולם כולו ובטח את עצמה. אבל יש פה טוב ורע מעורבבים, וגם דוד שנמצא בתוך הסיפור הזה וחלק ממנו, גם הוא חלק מאותו עניין של עצים. והבית המקדש, או יש בו מה שנקרא עצי הלבנון. מה זה עצי הלבנון? זה לא שיש עיר או ארץ שקוראים לה לבנון, אלא יש עצים שיש להם כוח להלבין את החטאים. החטא הופך לצבע אדום, והלבנת החטאים בתוך עצים שנקראים עצי הלבנון, והם נמצאים בבית המקדש ואחראים על הלבנת החטאים האדומים של מי שלצערנו, שזה כולנו חוטאים. העץ הזה, או העצים בכלל, לא מדברים עליהם, כי מסתירים אותם ממך, כמו שהסתירו לך את טור בשבט, כמו שמסתירים לך את הכישוף, ופה נמצא מרכז הכישוף, בתוך העצים. כתוב בפירוש, כתוב ככה, כי תבואו אל הארץ, ונטעת, קודם כל דבר ראשון, כמו שאני נתתי גן בעדן, אתם תטעו בארץ ישראל כל עץ מאכל, כמו שאני נתתי, גם יפה וגם מוציא פירות, עץ מאכל. היום עובדתית, תקשיבו טוב, רוב העצים בארץ ישראל, זאת אומרת שנמצאים בערים, בעיירות, בכפרים, הם עצי סרק, שחוץ מללכלך ואולי לתת חמצן, אין בהם שום תועלת. ומכיוון שאין בהם שום תועלת,
אנחנו כחלק מיסודות הכישוף נמצאים בעצים עצמם, וזה סוד נוראי ועצום שאיכשהו גיליתי לכם. עכשיו תראו, אז אם אתה מבין שהעצים סביבך הם בעצם נשמות מגולגלות, וכשהם עצי סרק ללא פירות הם הופכים לעץ עוין, והעץ העוין אולי הוא עץ נוי בלשונה, אבל עץ שלא מביא פירות, מה הטעם בו בכלל? מה הרעיון שאתה עומד מהחלון ורואה עצי אורן? או עצי ברוש? מה הטעם? הרי אותה אנרגיה, אותו כוח, אותו מעמד של שתילה וגדילת העץ על עץ הדסים, לימונים, רימונים, תפוחים, אגסים, הפרסמונים, אבוקדו, מנגו, זו אותה אנרגיה, אז למה שלא כל העצים יהיו מלאים בפירות? ובמקומם יש עצים מכוערים, עצים שאין בהם שום דבר מלבד מזה שהם מקשפים אתכם. כי בשביל לקבל את כוח הכישוף צריך את כל הדבר הזה, להשתמש בעצים לקשף אותנו. ולכן הקיפו את כל הארץ בעצי סרק וכישוף. זה סוד גדול ונורא. ואם לא תתעוררו ולא תעוררו את האהבה עד שתחפץ, ככה כתוב בשיר השירים. בתוך שיר השירים גם מדובר על עצי הלבנון. תראו, נפתח את שיר השירים ותראו, גם מתעסקים בעצים. והבראשית, בריאת העולם, התכלית, המשמעות הגדולה ביותר, עוסקת בעצים ובפירותיהם. ויותר מזה אומר שהאדם הוא עץ השדה, רק הוא עץ הפוך. מה זה עץ הפוך? העץ בנוי, אמרנו, מפוטנציאל, דבר ראשון, זאת אומרת, הגרעין, הזרע. הדבר השני, הוא בנוי מאותו שתיל שיוצא ממנו. הדבר השלישי הוא כמובן הגזע, מקורות השורשים שיונקים ומחזיקה, מה שהעץ יותר עבה וגדול, השורשים שלו נפרסים, מי שמכיר, אמן זה עץ סרק ועץ כישוף, ועץ שהוא כל כך הרבה נמצא פה בארץ, שקוראים לו עץ צפצפה. ועץ, אותו עץ הצפצפה, מה זה? תכף, מאיפה הם יודעים? תכף אני אסביר לכם. הם, כשאני אומר הם, אותם מחשבי על, גנבו את כל הסודות של התורה שבעל פה. בתוך כל המלחמות הצליחו להשתיל בין התנאים, הרי למשל תנא יכול היה להחיות מתים. סליחה ומחילה שאני יוצא, רק היא שאלה, אבל זה גם חשוב לרקע של הסיפור. היא שאלה איך הם יודעים לקשף, איך הם השתלטו על העולם, ואיך הם יודעים את מה שחיים עיקר עכשיו אומר. אז עכשיו תראו, העניין הוא שהם, הרי יש, קדוש ברוך הוא הוריד שני תורות על ידי משה. אחד הוא שיבר, והיא נקראת התורה שבעל פה, שברי הלוחות, שמונחים בתוך ארון הקודש. והתורה השנייה שאנחנו מקריאים ממנה, התורה של בראשית עד הסוף, שמשה כתב את המסעות,
הכל כתוב בצפנים. הצפנים הם כל כך סודיים, כמה שאתה פותח יותר את הצופן, אתה מבין יותר את מעשה הבריאה. ואם אתה לחלילה משתמש בו לרעה, כמו שאותו גוי עושה, כי הכל הרי טוב והרע מעורבבים, אז הם יכלו לקחת בגניבה ובעושק וברמאות, אותו, הרי כשיצחק מוליד שני תאומים, שהם הנכדים של אברהם אבינו, שני התאומים האלה, אחד הוא אדום, שזה כל מה שאתה מכיר היום, שעושה את הכשפים האלה. זאת אומרת, היה קיים ברקע לבן ולעם, שהוא מחשף העל, שידע, הרי הוא אומר, כתורה אומרת, יודע דעת עליון. זאת אומרת, מה זה אומר יודע דעת עליון? זאת אומרת שהוא בעצם בתוך הידיעה שהוריד איתו בבריאה שלו, של אותו אדם שנקרא לבן, ואחרי זה הוא נקרא בלעם, אותו אדם יש בו את יכולות הכישוף, מצטרף אליו או מצטרפים אליו אחר כך לקראת היום של היום, גם להם יש את הידע, לישמעאל ולמה שנקרא היום אדום של היום, זאת אומרת אותו שאריתו של עשיו, הם יודעים כי הם בעצם הרי גם הם בניו של אברהם. אני אומר, תפסיקו עכשיו, אני אומר לחיים ולכל אלה, אתם מפציץ אותי פה בשאלות, זה לא שיעור פרטי, אני לא מתנצל מראש, אני אעשה בסוף תשובות לכולם, אבל אל תפציצו אותי בשאלות, כי אנחנו ניצא מרצף וכל שאר הצופים מפסידים, וגם אתה מפסידים הרבה חומר, שאחר כך נשאיר בסוף מקום לשאלות. אז בבקשה, תשימו את השאלות שלכם לסוף, ואנחנו נמשיך ברצף של השיעור, ולקראת סוף השיעור תכתבו לעצמכם בצד מה שאתם רוצים לשאול, ואני אענה לכם בחפץ לב. עכשיו ככה. בתוך כל הסיפור הזה, זה לא סיפור, אלא זה עולם שלם, שאם אנחנו רוצים לבוא לגאולה, תדעו לכם, שמה שעכשיו אמרתי לכם בשיעור הזה, אין אף רב בישראל, אני אומר לכם את זה חד משמעית, שיודע או מודע לכל מה שקורה פה. זאת אומרת, היכולת בגלל או בשל חיים כהן החלבן, שעכשיו הצטרפה אליו אשתו עדית, אני רוצה רק שתבינו, מאחורי כל גבר בעולם, מאחורי כל גבר בעולם, יש אישה שמקדמת אותו להיות חזרה האדם הראשון, מלך העולם. וכשאני מדבר על הזוג הזה, שנשמתה עלתה על השמיים, ואני הכרתי אותה ואותו, ואני יודע מה הכוח של אישה שהיא מוסרת נפש. אם שמה את הכל בצד, אפילו את ילדיה. זאת אומרת, היא דואגת לידה הכל חלילה. אבל היא בעלה שתבינו, איש ואישה אמיתיים לא יכול להיות צדיק בעולם, לא יכול להיות כוח עצום כזה, בלי שתעמוד אישה מאחוריו. היא לא חייבת להיות אשתו, מדגיש. אמא שלו, אמא שלו, אחותו לפעמים, סבתא שלו, ואשתו. כל אחת מאלו יש להם את הפוטנציאל, כי ראינו צדיקים גדולים שלא היו נשואים. עכשיו, זה סיבות אחרות של עניין של תיקון וגלגול. אבל מאחוריהם עמדה נשמה של אישה, ובדרך כלל זאת האימא שלהם. עכשיו, למה אני אומר את זה? שהאישה, כתוב אישה,
היא בחוכמתה תבנה בית. אישה יכולה לעשות את האיש שלה מלך העולם. ולכן, כשמדובר על נשים צדקניות, שאין שמביאות את הגאולה, זה נשים כאלה ששומרות ומבינות ודוחפות את בעליהן. אין דבר כזה בן זוגם. זה לא קשור לעם ישראל. יש קדוש וקדושה. אין אפילו קדשה. יש דבר שקידוש השם, זאת אותה אישה שדוחפת. עכשיו, כשעכשיו אמרתי של האישה, של הצדיק, יש כוח יותר מלצדיק, שתבינו. אנחנו הולכים לרבי שמעון בר יוחאי, הולכים לכל מי שהולכים, כשהאישה שלו היא זאת שעושה את הכל. והסיפור של יעקב עם רחל ועם לאה, יש פה ארבע נשים שדוחפות אדם אחד, שהוא מגיע להיות הגלגל הרביעי במרכבה של הבורא. והעניין שחייבים, כי בשביל לפתח גם את החשיבה לתובנה הזאת, כמה באישה יש כוח עצום. אז אני אומר לכם, נשים יקרות בכלל, אי אפשר עולם, זאת אומרת, היא בעצם הדבר הכי חזק בבריאה, והם יודעים את זה. אותו נחש שאוחז באישה מאותו רגע של אותה נפילה, הוא אוחז בה גם היום. אז היו, תדעו לכם, לפני שהיה פה באדם הראשון, לפני שהכרנו את חווה אימנו, שהיא מלשון אותה חוויה, אנחנו, מבחינת הרעיון, האישה, זאת אומרת, היו לפחות עוד שתי חוות לפניה. ויש סיפור במדרשים שהאישה, אז תדעו שלא הייתה חווה אחת. הייתה חווה לפניה, וסיפור שלם שם שהסתלקה, והוא לקח אותה נחש לאישה, והייתה עוד אישה שלישית, אבל זה כבר היו אנשים התאומות שהגיעו עם קין ואבל, שגם שם, הרי כתוב בבריאה, על חווה, ושהיא הולידה את קין ואבל, אבל לא כתוב שהיא הולידה בנות. אבל במדרש, בתורה שבעל פה, אנחנו מבינים שהיו פה, אחד נולדו איתו, עם אבל נולדו שתי תאומות, ועם קין נולדה תאומה אחת. האי שוויון הזה, והקינה, הוא קין, שם משון קינה, אומר, למה לא יש שתיים, לי יש אחת? אז הלך להרוג אותו בשביל לקחת לו את שתי אנשים ולברוא איתם את העולם. אז זאת אומרת, כל הסיפור אין של הרע, זאת אומרת, קין הוא מצד הנחש, כי הוא הבן של הנחש. כי כתוב, הנחש הסיאני. נחש, היא אומרת לבורא, זאת אומרת, הסיאני זה, הוא נסע אותי לאישה. איך נוסעים אישה? בביאה. זאת אומרת, שאם גבר שוכב עם אישה, ועושה את מה שעושה, וזרעו בתוכה, הוא בעצם קידש אותה. כי יש פה שלושה סוגים של קידושין. ככה כותבת התורה שבעל פה והגמרא, מהו הקידושין שנעשו פה. כשאישה, עכשיו, אם היא הייתה עם הנחש, כי הנחש הסיאני, נסע אותי, הוא נסע אותה בזה שהוא התחתן איתה כביכול, ונולד משם קין, ואותו קין מזרע הנחש, זאת אומרת שהזרע הזה קיים עד היום, כי בעצם מאבל לא היה זרע, ורק משת היה זרע, זאת אומרת שאותו שת על אותו רעיון של אבן השתייה, זאת אומרת שממנה שותה העולם, זאת אומרת כל העסק הזה בעצם מגיע מאותו מקום של אישה, שהיא יכולה לקחת את הכל ולעשות את מה שהיא עושה, אבל בדרך כלל היחידי
שיודע לסובב את האישה, זה היצר הרע. אותו נחש נמצא בתוכה ממש. עכשיו, המלחמה שלה, או של הגאולה הזאת, של נשים צדקניות, היא להילחם ביצר הרע. היא להילחם בנחש. איך היא עושה את זה? איך היצר הרע והנחש של היום עובד? על אותו אחד שמשכנע אותה, העץ, בואי תאכלי מהעץ, בואי תעשי ככה. אז זה נמצא ככה. קודם כל, הוא הופך את האישה למפתה. אישה, באו חכמים ואמרו, רגע, התיקון שלך, כל היופי שלך והפיתוי שלך, מה שאת לא עושה, והפסמים שלך, והשיער שלך, נועדו רק לאדם אחד שקידש אותך. וגם אם את עדיין רווקה, צריכה להתפלל ולחכות על פי התורה לזה שיקדש אותך. ואת תהיי הכי יפה בעולם בשבילו. אבל מה עושה הכישוף של היום, יצר הרע? לוקח את היופי המדהים שיש בכל אישה ומפזר אותו. מה זה מפזר אותו? היא עכשיו הלכה מהבית לעבודה, היא הלכה מהבית לשכנים, היא הלכה מהבית לקן יוון, היא הלכה מהבית לשוק, היא הלכה מהבית לסופר, היא הלכה מהבית, כל מקום הזה, היופי שלה התפזר. עכשיו, איך? עכשיו אמרנו על העצים, אני רוצה רגע להבין, חוזר רגע, עוצר כאן, חוזר לעץ. אמרנו שהעץ הוא אדם הפוך. מה זה העץ? הוא אדם הפוך. האדם והעץ הם אותו דבר רק הפוכים. זה שורשיו באדמה, העץ שמביא פירות. וזה, או זאת, שורשיהם, אתם יודעים שגם בעץ יש זכר ויש נקבה, ויש דבר שנקרא הרכבה, שזה כמו סוג של זיווג, שבו לוקחים זרע מהעץ הזכר, שמים בנקבה, ואז יוצאים פירות. וזה דבר חשוב לדעת. עכשיו, אני אומר לכל אלה, כי אני לא מצליח לקרוא, לכל אלה שנמצאים לשפרה ולרונן ולכל מי שפה, אני אומר, בואו תעברו לאתר מפתח הגאולה. ככה אני אוכל לקרוא מה שאתם כותבים. כאן קשה לי, אין לי מוניטור, יש פה איזושהי תקלה. נסדר את זה בעזרת השם שבוע הבא, ואז נוכל יותר, וגם מאמץ לי את העיניים, הדבר הזה. בקיצור, אז אמרנו שהעץ, איך הוא בנוי? יש לו גזע ושורשים. הוא מהשורשים אוכל. הוא אוכל ושותה מהאדמה עצמה. שורשים שלו לא רואים אותם מתוך האדמה, הגזע עולה, הפירות, וזה, הצמרת היא בעצם הגובה שלו. האדם הוא אותו דבר, אבל הפוך. במקום שהשורשים שלו יהיו באדמה, מה עם השורשים שלנו, שנדע ושתדעי? השורשים זה השערות. עכשיו, שימו לב, סודות גדולים, אם השם מרשה לי לגלות, אני מגלה פה בשיעור הזה. ואז השערות, אם תפזרו רגע שערות, קחו פן כזה אחרי שזה, תראו שזה יוצא מלא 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 שערות, לאוויר, נכון? אז זה השורשים שלך, מפה מתחיל הגזע שלך, הראש, אבל אתה, מכיוון שאתה יונק, הוא יונק מהאדמה, והשורשים שלו קבורים באדמה, אתה, האדם הוא עץ הפוך, אמרנו במראה. אתה או את יונקים איזה סוג של יניקה, סוד גדול. אמרנו ששני אבנים עשה השם בבריאה. אחד אמרנו שמופקד עליך המלאך העצום והנורא, שנקרא חשמל, שהוא בעצם השדה המגנטי הגדול בעולם. השדה המגנטי הגדול בעולם שהם גם כן כישפו אותו, וזה שהם שוו
את המלאך הזה שנקרא חצ'ין ממלמד. בכישוף הם שבו אותו. והם בעצם מוכרים לך את הכוח שלו שאמור היה לתת לך באהבה ובחינם, ומוכרים לך חשמל, כי החשמל הוא בחינם. וחברת החשמל היא מקור הכישוף הכי גדול בעולם, במיוחד בארץ ישראל. אתם רוצים לדעת איפה הכישוף נמצא? חוץ מהעצים, בחברת החשמל. האשן שמעלה רידינג לסוגיו, זה לא חשמל, זה לא אשן, אלא זה כישוף, מרקחת כישוף. והמרקחת כישוף יוצרת לך עננים, אתם זוכרים איך נראית מכשפה בסרטים שלהם, או בציורים של הסיפורים שלהם. היא תמיד עובדת מול איזה כדור מבדולח. תמיד סביבו יוצא אשן כזה. תמיד יוצא ממנו תרכובות כימיות של כישוף. מי שמכיר את הארי פוטר, שזה הארי פוטר, שתדעו לכם, זה אמיתי. כל מה שיש שם, אני לא ראיתי את זה, אבל אני יודע שכל מה שיש שם זה גנוב מעולם הקבלה. גם הסרט מטריקס, אגב, גנוב מעולם הקבלה. זאת אומרת, הרעיון שעומד בתוכו הוא גניבה של יסודות הכוח האלוקי, שהם הצליחו לשבות את המלאכים האלה, וגם להטיל כללה, וגם להטיל כישוף. והסוד הגדול שהתחלתי להגיד, שהשערות הם אלה שמקבלות את המזון הרוחני, שנקרא בלשוננו שפע רוחני. עם השפע הזה, האדם או האישה, אם הם שומרים על הרעיון הזה של השיער, בקדושה ובתארה, אז הם מקבלים את הוויטמינים בשפה שלהם הנכונים, את הכוחות, את השפע, וזה יורד לך מהראש כמו שהשורש יונק, ככה את ואתה יונקים מהשמיים את השפע האלוקי, שבאמצעות אותה אבן החשמל, אבן השואבת, אבן הכוחות שבעצם מחיה את העולם. אז איך האדם זז? איך האדם חושב? מאיפה מגיעות המחשבות? מאיפה מגיעים המעשים שלו? אני עכשיו הזזתי את הידיים, יש לי תמיד שערות על הידיים, אפילו אם רק הם שורשים, יש אנשים שצעירים יותר, יש שצעירים פחות. זאת אומרת, השיער זה הסוד הגדול. גם בעץ, אומרים שהעץ שממנו נפל כל העסק הזה, זה היה עץ החיטה. מעורב, היה לו טוב ורע, אבל לא משנה, זה עץ מיוחד. אבל הוא היה עץ, ואומרים, עתידה החיטה. לחזור ולהיות עץ המתאמר מעבר לכל הערים הגבוהים. החיטה, ככה כותבים בנביאים, זאת אומרת, ולתת גלוקסאות. מה זה גלוקסאות? גלוסקאות. לחמניות, לחמים. היום, בגלל שהאדמה והעצים התקללו בגלל אותו חטא, אז העץ מוציא בפירותיו, קודם כל, עבודה קשה עד שהעץ מגיע להיות עץ. דבר שני, למשל, בדבר החשוב מכולם, בחיטה, שהיא בעצם מחיה את האדם, גם רוחנית, אז עץ החיטה העתידי בגאולה יחזור להיות אותו עץ של גן עדן, והוא לא יוציא את העיגולים שנקראים שעורים, או שנקראים, זאת אומרת, ולמה הוא נקרא גם שעורה? כי אם תשימו לב טוב, בקצה של כל חיטה יש שערה, שזה הדבר היחידי מכל העצים שדומה לשערות, וגם הוא יונק חלקו מהרוחני בדיוק כמו האדם. יש לו שורש, אבל יש לו גם שורש אילי,
אלו השערות, בשביל זה הוא נקרא שעורה, ארץ, חיטה ושעורה. שעורה זה מילה של שערה, אותם אותיות בדיוק. עכשיו, קיבלתם פה המון סודות היום, וכדאי שתעשו את זה. עכשיו תראו, הדברים שבעצם קורים פה, מבחינת הרעיון, שאותו חשמל, אותו שפע, יורד לאדם שהוא סוג של עץ הפוך, שהשורשים שלך זה השערות שלך. זאת אומרת, השערות שישנם בידיים, גם לאישה, ובכל מקום בגוף, השערות האלה, וזה שהיום מורידים שערות בלייזר, זה גם חלק מהפשע הגדול, שעושים היום כנגד בשביל ליצור את הכישוף. עכשיו, קיבלתם שיעור רציני על כישוף היום, על חלקים, עדיין אני נמצא רק התחלת סוד הכישוף. אבל שתבינו על מה מדובר. עכשיו, ופה אני חוזר רגע, אמרנו שאם היניקה שלנו בעצם להזיז את הגוף או להוריד מחשבות, הוא בעצם השערות שלנו, הוא בעצם השערות שיש לנו בכל הגוף כמעט חוץ מכף היד, אבל מאחורי כף היד יש. זאת אומרת, בכף הרגל. כל הגוף שלנו, כעיקרון, יש שערות, אפילו אם זה רק שורשי שיער, אבל אצל כולם אנחנו שעירים, אבל שעירים כחלקים. יש, כשנולד עשיו, כתוב עליו שהוא אדמוני ושעיר. זאת אומרת, הוא יש לו כוחות פוטנציאליים למשוך הרבה יותר כוחות לפעול בעולם הרגיל, באמצעות השיער, ולא סתם השיער, השיער האדום. ופה צריכים להבין על מה מדובר. כמה שיש, עכשיו, אצל יעקב אבינו, הוא נקרא איש חלק. הוא גם מגדיר את עצמו, כשאימא שלו רוצה להביא אותו בהונאה הזאת שעושים ליצחק, אז מה היא עושה? הוא אומר לה, אני איש חלק, פן ימושני אבי. אז היא אומרת לו, עליי כלילתך בני, ומה היא עושה? היא לוקחת, שוחטת שני גדיים. גדי זה הבן של העז, נכון? הבלת של העז. מי הוא העז? השטן. ומה היא עושה? הם לוקחים את ה... הם לוקחת, שוחטת, שהיא שוחטת את הגדי עזי. והיא שמה לו על הידיים. עכשיו תדעו שאחד הריחות הכי חזקים שיש בבריאה זה ריח של העז. אז איך יכול להיות שהיא מביאה, ואז מביאה את ה... גם אחרי שאתה מאבד את האור בעין, וגם שתשים אותו בחומצות, לא, הריח לא יצא של האור של העז, לא יצא. תמיד יישאר בו ריח אז. אז איך יצחק אומר, ויצחק יודע להגדיר, אומר שריח כגן עדן. איפה הוא יודע מה הריח בגן עדן? ואז תבינו שפה, זאת אומרת, לעז אין ריח של גן עדן, נכון? מבחינת הרעיון. אני נוגע פה במקטעים, ואני שם בצד, רק שנבין, כי אני לא רוצה לחזור לשיעור, אבל שמתי את זה רק בצד. שנבין שהעניין של השיער והעיזים, זה קשור. עכשיו, ואני רק שם בצד, אולי נרחיב בזה בשיעור אחר. אני אומר לתדל, אני אומר לכל מי שנמצא שם באתר הרגיל, תעברו לאתר מפתח הגאולה. גם תראו וגם אני מניח תשמעו יותר טוב. טוב, בקיצור, אז הרעיון שעומד באותה מערכת כישופית, היא בעצם בפגיעה בין הכוח שיורד, הכוח החשמלי נקרא לו,
לשיער שלכם, ומשם תבינו, במיוחד אנשים, מה החשיבות של השיער, איך קלקלו לכם, איך קישפו אתכם, או לא יודע, לא אדבר על אף אחד כאן ספציפית, אבל אני אסביר לכם שאם אישה, עכשיו שימו לב טוב, ככה השם ברא, וכמו שהוא כתב קודם, הרבה מאוד ממזרים, או הרבה מאוד בעייתיים בילודה שנולדת. אני חייב לגוע בדברים כפי שהם, ואיך הקדוש ברוך הוא יחזיר את העולם, אני לא יודע. אבל אני יודע דבר אחד, שמה שאני אומר לכם, זה העולם האמיתי. כיוון שחותמו של הבורא הוא אמת. ומכיוון שאנחנו חווים היום בארץ הזאת, רצח עם, ורצח שהוא מזעזע, אין בזריקות, אין ברצח החיילים, אין בפצועים, אין במכת כישוף וההונאה הגדולה שכולנו חווים. כל הדברים האלה נוצרים מתוך ידיעה מוחלטת של כל גדולי במרכאות הדור ורבניו. ולכן אני מכריז כאן שאין כאן אף רב אחד בישראל. יש המון רבנים, יש המון תלמידי חכמים, יש. ויש אנשים טובים, אבל לקחו להם את הכוח שמחבר בין השורש שלהם למציאות של עצמם. ולכן השורש, קודם כל שתדעו מי אנחנו, מי אתם. אנחנו, לפחות חלקנו, שהגענו לכאן בדור האחרון, בדור שנקרא דור הגאולה, שלמרות שהגאולה המובטחת תחזיר לפה נשמות יקרות מכל, מבריאת העולם ועד הרגע הזה, ותסלק מכאן את הפסולת. אבל בדור הזה שבו יהיה הבירור, שבא הקדוש ברוך הוא ועושה בירור סופי, הבירור העצום הזה הוא הבירור הקשה מכולם, כי הכל נמצא בהסתרה שבתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה שבתוך ההסתרה. ובפורים, שזה זמן הגאולה, אומר לך, תשמע, אני מגיע איתך להסתרה האחרונה, ואתה ואת חייבת להיכנס לתוך המגילה הזאת בעצמכם. כשאתה קורא, כמו שאתה עכשיו רואה סרט, כשאתה עכשיו רואה סרט, יושב בקולנוע חשוך שזה גם כישוף, אתה, המוח שלך נמצא בעלילה. את או אתה חיים כרגע את העלילה. אתה השחקן, היא השחקנית, ואחר כך אתם יוצאים מהסרט ורוצים ליישם בבית את מה שחרטת הוליווד לימדה אתכם. וזה הכישוף הגדול. ותבינו למה. ואני חוזר רגע לשורשים. הרי יש, גם לשיער קוראים לו שורש, שורשי השיער. מה זה הרעיון הזה של שורשי השיער? כשפוגעים לאדם בשיער שלו, ובמיוחד לאישה, מטמטמים לה את הנפש, והיא חיה בצד של הנחש. היא תלד את בניו של קין, בניו של הנחש. לצערי, אל תיפגעו, זאת המציאות. כי אני יודע שיש בצופות ובצופים, גם שישמעו את זה מחר, ויכול להיות שזה יעצבן אותם, יכול להיות שזה ירגיז אותם, יכול להיות שזה יעשה להם גלים בראש, ויכול להיות שהם גם לא יאהבו אותי יותר, או לא ירצו לשמוע יותר. אבל זה לא מעניין.
אני לא פה בשביל רייטינג, אני לא פה בשביל פרסום, אני כאן בא להביא גאולה, אני בא להציל נפשות. זה התפקיד שלי, זה הייעוד שלי, זה החזון שלי, ועם זה אנחנו יכולים באמת לנצח, ולא יחד לנצח. אנחנו יחד נפצח, נפצח מי עומד מאחורינו, מי הם המחשפים, מי הם עם ישראל האמיתי, מי הם העבריים, ואנחנו אחרי שנפצח את הסוד, נפצח להם את המוח. חד וחלק. אז תמיד תגידו מעכשיו, יחד נפצח, והמבין הבין. עכשיו תראו מה עשו לאישה. בכישוף, חלק מהדברים של הכישוף. מכיוון שאנחנו מבינים שהאישה, שדיברנו קודם, הצדקנית, יש צדיקה ויש צדקנית, יש אישה שיכולה לעשות עבירות, יכולה לעשות המון חסד. זאת אומרת, יכולה לתת לעניים, לעשות בכל דבר. אני אתן לכם סתם דוגמה, אבל פה נדבר על צדיקה אמיתית. נגיד, אני מדבר על מי שנפטרה השבוע וטוב להגיד בשבחה. זאת אומרת, זה אני שומע מעדות ילדיה, שאישה אתם יודעים שאחד הדברים, שאין אצלה לזרוק שום דבר בבית. כי לא בגלל שיש פה ערך כלכלי וזה קמצני. זאת אומרת שתבינו, נגיד, נשאר לך לחם, חלה או חצי חלה משבת. עכשיו, אתה אחרי יום, יומיים לא רוצים כבר לאכול את החלה של שבת. עכשיו, יש כל כך הרבה דברים לעשות עם הלחם הזה, או עם הפרי שהוא קצת מבשיל וכבר לא בא לך לאכול אותו. דוגמה, ככה שמעתי עם הילדים של החלבן. ואז... ואז היא רואה, תראה, היא ראתה את הפרי, ככה הם אמרו, זאת אומרת, ראתה שהפרי... קצת מרכיב. מה עושה אישה רגילה? שמה בסקית, יאללה, להשפע. עכשיו תבינו מה קרה פה. בתפוח שהרכיב קצת, או בבננה שהשחירה, מגולגלת נפש. אם זרקת את הנפש, או באותו לחם שזרקת, אתה פשוט פגעת בנפש מגולגלת, ועשית עבירה והיא זועקת לשמיים, ואומרת, תראה מה הם עשו לי. אז זאת אומרת, תחשבו רגע, פעם הלכתי עם חיים כהן, הצדיק הזה עם החלבן. נפל מעץ איזה פרי. שהוא לא היה רק הוא, אבל הוא קצת היה רך. הוא אומר לי, חיים, לך תיקח את הפרי הזה. אז אני אומר, אבל הפרי נפל מעץ. הוא אומר, לקח את הפרי. תשתדל לאכול אותו. הוא אמר לי, אז אני שומע. אחרי זה הוא דיבר איתי, אמר לי, תשמע, בפרי הזה שעכשיו אכלת וברכת, היה מגולגל נשמה שזעקה לגאולה. הוא ראה את הנשמות שבתוך הפרי. אתם מבינים על מי אני מדבר בכלל? אתם יודעים מי זה האיש הזה, המלאך צבאות שהיה פה, והגיע לפה, לבית הזה, בגופו, ואומר לי, לך, תמשיך ותפרסם. אז עכשיו תבינו, בפרי שנפל מהעץ, יש נשמה שזועקת לתיקונה. אז מעכשיו אני אגיד לכם כמה דברים שתעשו. לא, זאת אומרת, אני עוצר את זה רק, רק אומר, תעשו. אתם רואים, ככה מי. הבנים שלה מעידים על אשתו, על אדי דופה, זאת אומרת שהיא הייתה רואה שהבננה טיפה משחירה, היא לא זורקת אותה. היא קודם כל לא נותנת לה, היא הופכת את זה לסלט קומפוט. מבננה שטיפה השחירה, אולי פחות נעים לאכול אותה, אם אתה מכניס אותה עם סוגים אחרים של פירות למג'י מיקס, או לנינג'ות האלה, ועושה מזה, אתם תראו שזה טעם גן עדן. זאת אומרת, זה טעים, אתה מקפיא את זה
ועושה מזה סוג של ארטיק, אתה יכול לעשות המון דברים ולא לזרוק את הנשמה המסכנה הזאת, את הנפש שמגולגלת באותה בננה או אותו תפוח או אותו אגס. ולכן תשתדלו, באמת תשתדלו, לא להשמיד שום פרי. ויש, אפשר לעשות המון דברים עכשיו עם הלחמים האלה. אם אתה לא מסוגל או לא מסוגלת ולא יצירתית מספיק לאוכל, כי אין לך זמן או אין לך זמן, לכי תתני את זה לציפורים. תתנו את זה לציפורים. ואם יש לך זמן, אפשר לעשות המון המון דברים עם לחם של שבת. עכשיו, את הזרעים שהרגילו אתכם לזרוק, עכשיו אכלת תמר או אכלת לימון ונשארו לך הגרעינים. תעשה לך בבית קופסה, שים שם את כל הגרעינים של כל סוגי הפירות שאכלתם. אם יש לכם אדמה לא רחוק מהבית, שהיא טיפה פנויה, אם אין לכם כוח לקחת איזה מזלג או כף ולעדור טיפה את האדמה ולשים את זה, הקדוש ברוך הוא כבר ידע את הכוונה שלכם, הפרי אולי יצא ממנו איזה שתיל או עץ, ושמתם פה, עשיתם מצווה של נטיעה, שהיא המצווה הראשונה בכניסה לישראל. ונטעתם בכל עץ מאכל. עכשיו תראו. הכל זה מצוות, וכולם טובות, וכולם מצוינות, לתת לבעלי חיים בכלל אוכל, גם לחתול, גם לציפור. ציפור בכלל שתדעו, זה מלאכים. שיחת הציפורים זה שיחת המלאכים. כי המלאך בטבע זה ציפורים. עכשיו, תראו, בקליפה, אני אגיד לכם משהו על הקליפות. גם קליפות יש בהן סגולות רפואיות, רק הבעיה שלי עם הריסוס. באתרוג למשל, אני אספר לכם משהו אישי. לסבי עליו השלום היה מפעל בנתניה שהיה מייצר ערק וברנדי, ו ושמה למדנו, אני רציתי להמשיך את המפעל הזה, אבל אתם יודעים מה עשה לי שלמה לחייני ויורם שקד וכל מיני יורם דנציגרים במיניהם וכל מיני מושחתים שגזלו ואשקו עם כל את כל זה, אבל הקדוש ברוך הוא ייתן לי בעזרת השם וייתן לכולנו תובנות וחוכמות, מכיוון ש אני דווקא יודע, אני רוצה לעזור לאנשים. ואני יודע שבאתרוג, אם אתה עושה ממנו ערק אתרוגים, זה קודם כל הוא טעים ברמות. דבר שני, הוא יש בו כוח סגולי עצום לריפוי ולהרבה דברים שנותנים כוח לאדם ולאישה. ו כשרציתי ליצור, הייתה למשל השנה שנקראת שנת, שלא אוכלים את של ארץ ישראל את האתרוגים, כי אלא אם כן שמים אותם באוצר, מה שנקרא אוצר החכמים או אוצר הבדים. אבל הרבה אתרוגים בשנה השביעית לא נקטפו מהעץ, אלא אתה יכול לבוא ולקטוף, כי זה שנת שמיטה. ואז חשבתי, התחלתי לייצר עם חבר מודלים של הדבר הזה, של הערק אתרוגים או המשקה אתרוגים, באותה שנת שמיטה. אבל כל הדברים האלה לוקחים זמן, ולוקחים משאבים כלכליים. בסך הכל רצינו לעשות פה משהו שירפא בני אדם.
לא חשבתי על משהו כלכלי, אלא לעשות משהו שניסיון, שאנשים יקחו משהו שלא לא יודעים את ערכו. ולמה אני מספר את זה? בשביל אותה שאלה על הקליפה. ואז הלכתי לחבר שזרה או הקים פרדסת רוגים פה בארץ, שהוא ידיד טוב, והוא אמר לי, חיים, תשמע, אל תתעסק בזה. אמר לו, למה? הוא אומר לי, תראה, בשביל שנוכל למכור את רוג יפה, לימדו אותו, הוא לא מכיר את השיטה שלהם, שחייבים לרסס את הפרי עשרות פעמים מתוך כל, או מאות פעמים. זאת אומרת, האתרוג כולו מפוצץ בכישוף וברעל. כל האתרוגים האלה שבסוף נהיים יפים, כאילו בלי, הרי מה זה אתרוג יפה לבחירה? זה אתרוג שאין בו אפילו ניקור של ציפור, או כל מיני קטמים, או כל מיני עובשים, שנוצרים מאותם, מה שמייצר לנו הבלעם הזגג הזה, בשביל שהוא יוכל למכור כמה שיותר רעל, אין לאנשים ואין לחקלאים או לעיקרים. תדעו לכם שמי שראה את כמויות הרעל שנמצאות בביצים, אני ראיתי, תיכנסו ליד לול ענק, תראו מחסן ענק, כמעט בגודל של הלול, שבו רק בלול, רק הזריקות של האנטיביוטיקות או כל הצרות שיש בתרנגול. במשרד המחלות לא נותן לך להחזיק לול בלי המזרק שלו, כי לא ישרו לך להפיץ את זה. אז פה ניסו להקים חוות אורגניות, אבל גם מזה הם לא נתנו להם, ובהתחלה זה היה בלי אנטיביוטיקה, והיום הם רק אמרו שהם ביצי חופש. אם אתה רוצה ביצה אמיתית שיש בה את הכוחות שיש בה, קודם כל שלושה דברים צריכים לקרות. הראשון, התרנגולת של היום היא לא בדיוק התרנגולת הכשרה, שתדעו. כי זה גם כן עברה מוטציה. כל התרנגולות עברו מוטציה, אבל לא עברה מוטציה של תרנגול קרב. תרנגול קרב שהוא תרנגול כסחני, אם אתה אוכל ממנו, אתה לוקח את הכסחניות שבו, את הרשעות שבו, את המלחמתיות שבו, בתוך הביצה, ולכן הרב לנדה בזמנו, לנדה הוא עלה על העניין הזה, ואמר שהרבה מאוד מעופות בכלל לא קשרים, לא לאכילה, אפילו שנראה תרנגולת רגילה. אבל יש בה סממנים דקים וקטנים, שאם אתה לומד אותם, אז אתה מבין שהתרנגולת הזאת, שעכשיו אכלת שניצל ממנה, יכולה להטביע באנשים את התכונות הקרביות והדברים הטמאים שיש בבעלי חיים שנאסרו עלינו לאכילה. אז מלבד התרנגול, יש לך, זאת אומרת, בביצים, אז אמרנו, היום הכל מוזרק. עכשיו, אז כל שאתה רואה את כל הצרות האלה, אתה עובר באמת לבורא עולם, תודה אמיתית, שאתה אומר, מודה אני לפניך, אתה מביא פה הודעה שלמה, איך אתה מחזיק את עמך בחיים, למרות שקוטפים לך את החיילים, למרות תאונות הדרכים, למרות הערלות, למרות הרעלת המים, למרות החומרים הכימיים בשמפואים, במים, שאתה מתקלח, בכל מקום אנחנו מותקפים. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ותבינו שהעניין הזה הוא דבר שאתם, אנחנו כולנו חייבים להוקיר תודה. כי אנחנו, עם ישראל, נס מעליך. שמירתו של הבורא, כל הקרינה שיש באוויר, כל הריסוסים, הם כבר ראו בחזונם, הימח שמם האלה, שאנחנו נופלים ברחובות. זה לא הלך להם. אז הם הפכו אותנו לנופלים במלחמות, ייצרו לנו מלחמה מבוימת, שבה ישלחו חיילים להירצח, וחיילים נרצחים על ידי תוכנית של האילומינצים שמבצעים ראשי הצבא. ואת זה אתם חייבים להבין. הם לא מתים מהחמאס, הם מתים מהעבירות של עם ישראל שמאלצים אותו לעשות. זאת אומרת, כי מלאה הארץ חמאס.
כל הארץ הזאת חומסים אותך, בכל מקום חומסים אותך. בתנועה, בתחבורה, במיסים, בארנונות, במשכנתות, בריביות, בהוצאה לפועל, בקביעת מזונות וחותכים משפחות ושכר דירה מנופח, והכל יוצר פה אוכל. אם פסק זמן עולה שקל באמריקה ופה 8.5 שקל, תבין איזה עושק. ואם מכונית עולה 30,000 שקל בקוריאה ומגיעה לפה ל-200,000 שקל, תבין כמה גונבים אותך וכמה אתה משועבד וכמה אתה עבד לריביות. יש לך עכשיו 1,000,000 שקל, שמת בבנק, אתה לא מקבל ריבית כלום, אפס. אתה מלווה מהבנק 1,000,000 שקל, אתה משלם לו 300,000 שקל. זה עושק. צריך להיות הדדים. נגיד, אם כבר אסור לך לקחת ריבית, אומר שמי שלוקח ריבית, אין לו עולם הבא, תבינו, צועק לשמיים עד מחרתיים, ייקח שופרות, יעשה תשובה, מי שלוקח ריבית, וגם תדעו, גם אלה שמשלמים מינוסים וכאלה, משלמים ריבית, הם נמצאים גם בבעיה לא פשוטה, כי הם לא יוכלו להתיישר, כי אתה נמצא בעסקי ריבית, וכתוב שאתה תלווה ולא תלווה, לגוי מותר להלוות בריבית, לאחיך לא תלווה, תשח בו נשך. זאת אומרת, זה לנשוך אותו. זה כמו לקחת פה של תנין, מלא מלא שיניים, לשים לו על היד ולהוריד לו. זה ריבית. ועל זה אין כפרה. על זה אין סליחה. תבינו איפה אנחנו חיים. וזה כאן בארץ. אז תגידו, אז יש לנו סנגוריה, שכל העם הזה מחושף. וברגע שאתה מחושף, אתה לא שולט בזה. אז שלחו אותי, שלחו את חיים עיקר, היחידי בעולם, ולא בשום גאווה, ולא בשום דבר, אלא שלא יבוא מחר איזה רבי עם פיג'אמה, או רבי אחר, או איזה איש אחר, ויעתיק מפה, ויפין את זה לזכותו שיוכל לעשות עם זה מה שהוא עושה, או מה שהם עושים. רק להביא דברים בשם אומרם, וככה הגאולה תתקרב. אני אומר את זה בשיא הרצינות. עכשיו, אתם רואים שבת שבע מפרסמת את החשבונות. תראו, אנחנו, ברוך השם, היה קצת תרומות שהעלו אותנו, חסר לנו עוד לא מעט, אפילו די הרבה, בשביל להגיע ליעד. אני ממש מבקש מכם, מי שיכול ויכולה, קומו ותתרמו בעת הזו ותעזרו. זה בשביל להפיץ, להגדיל את התפוצה אפילו של מה שעכשיו לומדים פה. אם עכשיו אני אשלם 10,000 שקל, זה יגיע ל-30,000 איש. אז אתם יכולים להיות חלק מזה. להיות שותפים זה מצוות שבזמן הזה, וכל דבר, אתם יודעים שכתוב שהמתנות לאביונים, הם יותר, למשל בפורים, מה זה אביון? אתם יודעים מה זה אביון? זה לא אני. לעני יש לו כל השנה לתת לו כסף. אתה חייב לתת צדקה לעניים, למטרות צודקות. זה נקרא צדקה. אבל אביון זה מישהו שהיה עשיר, ואפילו עשיר מאוד, ונשאר בלי כלום. את ואתה חייבת לקום ולהחזיק אותו. להחזיק אותו, שיהיה לו רכב, שיהיה לו אוכל, שיהיה לו מלצר, שיהיה לו כסף לדלק, למסעדה. תגידו, מה, איך יכול להיות? אל תשאלו שאלות. הלל הזקן, שהוא סגר, דיברנו על זה, סגר את בית המדרש. על פי הלל, כל ההלכות, כל הפסיקות, כל החגים, כל הכל זה הלל הזקן. היחידי, הדבר היחידי שהוא עשה בעולם, שצריכים להבין את כוחה של מצווה של מתנות לאביונים, או להחזיק אביון. זה לא היה פורים, בפורים, בגלל שזה חג הגאולה, כתוב בפירוש לא מתנות לעניים, כתוב מתנות לאביונים. חלק מהכישוף והעיוות שעשו הרבנים של היום, הם היו צריכים לקחת את הכסף של כל המנידה הזאת, של המתנות,
ולתת, לחלק בין אלה שגנבו להם את הכסף, בין אלה שכל השופטים הארורים, שזה חיים עיקר לצערי, ואני לא, אני מציג את עצמי כעונה למושג אביון, אבל תדעו לכם שאין מעלה, תבדקו, תשאלו את החכמים, יותר גדולה ממתנות ועזרה לאביונים. ואין מעלה יותר גדולה בעת הזו לתת את המעשרות שלכם, את הצדקות שלכם, את כל מה שאתם רוצים לתרום, לתת לשליח בורא עולם, שליח החלבן, להציל את עם ישראל. ואל תשלחו לי חי שקלים, אין לי מה לעשות עם זה. פה בשביל לקיים אולפן רציני ומערכת הפצה, צריך כמעט 200 אלף שקל לחודש אחד. זאת אומרת, תגדילו ראש, תגדילו את מרחב התורמים, שיש פה 1,000 צופים, שכל אחד יוצא מחר בבוקר לפחות 1,000 שקל. אל תבזו את עצמכם ב-20 שקלים, ב-18 או 7 שקלים. זה ביזיון. לא סתם אני אומר לכם, כי כל אחד חייב לעשר. המעשר, אי אפשר לחיות בישראל פחות מ-5,000 שקל לחודש. אי אפשר, לא יעזור לכם כלום. זאת אומרת, ב-5,500 אתה חייב לעשר. עכשיו תגיד, אז יהיה לי 500 שקל, שגם ככה אני בקושי חי. אל תתבלבלו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני בוחן אותך דווקא בזה, כשאין לך. ואתה תראה את עוצם ידי וכוחי, כי פה נמדד את הבירור שלך, באמונה שלך, אם אתה יכול או מסוגל לעשות את הדברים. אני אגיד לך, חבל ש... טוב. בקיצור, הדברים האלה חייבים להבין. אנחנו לא מבקשים פה, אני חייב להקדיש לזה דקה, שתיים בשידור. אפילו שאנשים אומרים לי, בא אליי מישהו, אומר לי, חיים, תשמע, הרבה מהחסידים שלך שהיו רואים את השיעורים, מאז שביקשת תרומות, עזבו. אמרתי, ברוך שפטרני מעונשו של זה. זאת אומרת, זה עונש. ככה אמרתי לו, אני רוצה אחד, בן אדם אחד שישב בשידור. לא אנשים שבאים לאסוף ידע ומידע. לא גונבי דעת. אני רוצה אנשים שמבינים את היעלום. כי אתם יודעים, תהפכו את האותיות של יעלום, זה מילה. על יעלומים צריכים להעריך. ואתם מקבלים פה יעלומים, מצילים חיים שלמים, ואני מבקש ממכם שבואו נציל עוד אנשים. עם מילים מצילים אנשים. צריכים להקים למגזר החרדי ערוץ שידור, הם לא רואים את זה בפיסטוק, וצריכים להקים קווי טלפון לחרדים שיקשיבו לשיעורים. הכל עולה כסף, עולה אלפי ועשרות אלפי שקלים. רק להקים עמותה, שילמתי עד עכשיו 10,000 שקל, וזה עוד יותר הולך ומתרחב. שתבינו, שכירויות של מקום של 100 מטר באזור המרכז לא עולה פחות מ-12,000 שקל עם המע"מ. לא תמצא, ובדרך כלל זכיר במקום טוב עולה 20 ו-30. אז זאת אומרת, זה עולה מלא כסף להחזיק אורחים, להחזיק מערכת הפצה, להקים אתר, לתחזק אותו. לעשות את כל זה עולה המון כסף. לא מבקש ממכם נדבות. בא להציל לכם את החיים, שתצילו לאחרים את החיים, כי צדקה תציל ממוות. זה לא משנה כרגע. אל תבזו את עצמכם ואל תתבזו. תתרמו בעין רצינית. פה צריך, אפילו כל חודש, תתחייבו. כי אנחנו רוצים להקים, רוצים, אנחנו מתקרבים לפחות לתחזוקה של החודשיים הראשונים של העסק הזה, של להקים אותו, זאת אומרת, לא יודע אחר כך איך אני אחזיק אותו, אבל לפחות שיהיה מקום לשבת בו ולהפיץ בו את החומרים שאנחנו רוצים לעשות. אז יש כאן כמה אנשים שהשם יברך אותם וייתן להם פי 1,000 אלפים מכל מה ש... על כל 1,000 שהם נתנו, שייתן להם 1,000 אלפים והוא ייתן להם. במיוחד אם זה ממעשרות,
במיוחד אם זה בעיה, יש אבל בודדים לצערי. אנחנו צריכים אלף כאלה. האלף לך שלמה. אז אני אומר עוד פעם, הנה המספר חשבון, הנה הביט, הנה כל הדברים האלה. תתרמו. אל תעשו חשבון. אני לא עושה שום דבר לא טוב עם הכסף הזה. רק לטובה, להצלה או לברכה. אם אתה מאמין לי, אם אתה יושב פה ושומע את השיעור, שעה, שעתיים, 500 שעות, 1,000 שעות, אז אתה חייב בשורש שלך להאמין. חייב. אז אנחנו, אז אם אתה מאמין, ואתה לא מערר אחרי הרב, מה אתה? תשחרר. תן צדקה. תשחררי. חוזר לשיעור. אני פשוט חייב להגיד את זה מדי כמה שיעורים, וזה לא אכפה, למרות שלא, זה הדבר הכי פחות סימפטי, הכי פחות נעים לי לעשות, כי בחיים תמיד הייתי מהצד שנותן הרבה אלפים לצדקות. והיום אני אומר, לבורא עולם, שיזכה אתכם, את מי שראוי או ראויה. מי שלא נותן ויושב פה ומביא 100 שקל, מביא 50 שקל, אל תבוא, אל תביא. זה אתה מבייש את עצמך ומבייש אותי. באמת. זה לא, זה מתחיל במעשרות. ואם אתה נותן למישהו אחר, או מישהו אחר, תעצור. תיתן למי שצריך את זה, שעוזר לך ואתה נמצא פה. אני לא ממסד, אין מי שמממן את הסיפור הזה. בשביל להקים מערכת, זה עולה כסף. ואם אתה רוצה להילחם בממסד, אתה צריך כסף. אין מה לעשות. אצלי לקחו לי הרבה כסף, שהשם יחזיר לי ואז אני לא אצטרך, אני אחלק לכם. כמו שהיום אני מחלק לכם ידיעות ודעות ונתינה בלי סוף והכל באהבה ובחינם. אז תאמינו לי שכל התכלית שלי וכל הרצון שלי הוא בעצם שכולם יהיו פה בגאולה הזאת. שמה אנחנו צריכים להיות. ויש מעטים כמוני. אני לא אוהב לדבר על עצמי, ובטח ובטח לא בשיעור כזה, ובטח לא באמצע הלילה. אני לא מדבר איתכם בכלל. אני מדבר תמיד עם בורא עולם. כשהוא שומע, והוא יודע, והם יודעים את המצוקה, הם יודעים את הרצון האז הזה, להביא עוד 10,000, עוד 100,000 שיכנסו, להציל חיילים, חיילים שמסכנים, לא יודעים מימינם ומשמאלם, ואין עזרה. זאת אומרת, מה אתם יותר נהנים לבכות על חיילים שמתים? אפשר להציל אותם. אפשר ב-100,000-200,000 שקל לעשות מערכת הפצה לטלפונים שלהם, להגיד להם, תשמעו, תיזהרו, תדעו לכם, בואו תלמדו, בואו תראו מה באמת קורה בעולם שאתם חיים בו. אז לכן, כדאי שתצטרפו למאבק האמיתי. כתוב, היאבק איש עמו. זאת אומרת, אתם רוצים לשלוח להתאבקות הזאת, כדאי מאוד שתצטרפו אליה בדמכם. דמכם זה, אומרים, דמכם זה גם דמעותיכם. כי למה? דמעותיכם זה דם, זה כסף, מעותיכם זה כספיכם. דמעותיכם, דם, כסף. המכה הראשונה במצרים, מכת דם. מכה שאתם מתעשרים, שעם ישראל מתעשר בה. רק תלכו אחרי מי שרוצה שתתעשרו. דבר שני, העניין הזה של הדימותיכם, אמרנו שזה שם, זה גם צדקותיכם. זאת אומרת, הצדקה היא מצדיקה אתכם. זאת אומרת, היא הופכת אותך לצדיק, היא הופכת אותך לצדקנית, היא הופכת את העולם הזה לצדק. שתדעו, בפרקי אבות כתוב, כל המלחמה הזאת היא באה בגלל אנשים שעשו להם מה שעשו לחיים עיקר. מקום שיש בו עיוות הדין, מקום שיש בו עינוי הדין, מקום שלא מלמדים תורה כהלכה, אלו שלושת הדברים שמביאים את החורבן של העולם. ובמיוחד העולם זה ארץ ישראל, כי אם לא יהיו ארץ ישראל, לא יהיו עם ישראל, העולם הזה נחרב כולו. ותדעו לכם שעכשיו זה חלק מהמבחן של כולם, חלק מהמבחן של כולנו. זאת השעה, אני עומד בתסכול הזה, אני משתף אתכם מתוך הלב, עומד בתסכול, אני אומר, אם היה לי עכשיו, אני לא אומר את המילה אם, אלא אני יודע, כשיהיה לי עכשיו, אני אומר לבורא עולם, כשיהיה לי עכשיו לפחות אחוז ממה שלקחת לי,
הרי הוא לקח את הכל, לא רק לחייני, לחייני זה שליטי הרשע. לחייני ומשה אהרוני ויורם דנציגר, השותף שלו, יורם דנציגר שופט בעליון, אסתר ההפך מחיות, כל היצורים האלה, אני לא מביא אותם פה, אלא אני פשוט מזכיר לבורא עולם במי הוא צריך לטפל. וברגע שמערכת המשפט הזאת, עם מינוי ועיוות הדין שלה תחדל מהעולם, אז אתם תדעו שאנחנו כבר בגאולה ממש. אבל אני לא רואה את זה קורה, כי אני גם לא רואה את האנשים תורמים. זאת אומרת, אני אומר, רגע, אני מדבר, יש פה עכשיו רשומים 30, אני סוגר את השידור, אני יכול לשלוח לכם צילום מסך, בדיוק הפוך ממה שכתוב פה, יוצא בשידור ממוצע מינימום 1,000 צפיות. זאת אומרת, יכול להיות שזה באדם נכנס 100 פעמים, אבל אין לך שיוצא ב-100 פעמים, נגיד יוצא פעמיים, שלוש. אבל 1,000 צפיות הם רושמים לך. אז זאת אומרת, 100 איש ראו. 100 איש, כל אחד מוציא מעשרות 1,000 שקל, יש לך 100,000 שקל, מחר בבוקר מתחילים להפוך עולמות. אבל אף אחד לא זז. 3, 4, בדיחה עצובה, שהיא בשמיים גורמת לאלה שלא תורמים, בעיה גדולה שתדעו, אבל השם ירחם עליהם. בקיצור, כי אתם שמעתם, אתם ידעתם, אתם האזנתם וצחקתם. צחקתם על מי? השליח הבורא? השליח החלבן? השתגעתם? על מי אתם צוחקים? תחשבו על זה. אני לא נמצא פה ברמה הזאת של לבוא היום ל... אנשים ולהגיד להם או להתמקח איתם. פה צריך להציל את החיילים, צריך להציל אתכם קודם כל, את המשפחות שלכם. יש פה שלטון שגומר לכם את החיים. בשביל זה צריך אולפן, צריך אנשים מתנדבים, צריך כוח, צריך שמירה, צריך עורכי דין. צריך עורכי דין, אני אומר, בגלל שאתה נלחם בשטח שלהם. אתה חייב לעבוד עם הנשק שלהם. הנשק שלהם זה כסף, וכל מה שהם מחרטטים. אז איך אתם רוצים? איך אתם רוצים שנעבוד? אתם חייבים להשתתף, לא יעזור לכם. זה פנייה, כל אחד תסתכל לי בעיניים. אתה ואת, את יושבת עכשיו באמריקה, את יושבת באפריקה, את יושבת באונולולו, את יושבת ברמת גן, את יושבת בפתח תקווה. חיים עיקר עושה שליחות, מבקש ממכם לקום ולהצטרף. ולא ב-100 שקל. אי אפשר לעבוד ב-100 שקל. תגיד לו, זה מה שיש לי? בסדר. לא בא עם בחשבון עם אף אחד. אבל תחשבו, לפני שאתם עושים משהו, שאין מישהו אחר שעושה את העבודה. אין. ואם אתם רוצים שבאמת לא ניתקע פה, אז בוא נעשה את זה. וביחד. הביחד שהם קודם לנצח, זה חרטה, את מי תנצחו? הביחד האמיתי זה שאני ואת ואתה והוא וכולנו כאיש אחד בלב אחד. זה הזמן שבו קיבלו את התורה. אז עוד פעם חומר למחשבה, חומר לכל השאר הדברים, ומציע שבורא עולם ייתן לכולנו את התובנות. טוב, אני רוצה רגע עכשיו להמשיך על מה שדיברנו. הייתי חייב להגיד את זה, אני אומר את זה מתי כמה שיעורים, כי פשוט החשבונות, חוץ מאנשים בודדים, בושה. בושה גדולה לעם ישראל, שיש קילאים וקמצנים כאלה. אני מתבייש בשבילם. לעומתם, יש אנשים מבורכים, שרק בגלל, בזכותם של אותן נשים, נשים צדקניות, שאלה שמבינות את הערך, שמוציאות ומביאות, מתוך דם ליבם, להם ראויה המלכות. לכם, לאותן נשים, אותם אנשים, שלא חשבו ולא היססו, הבינו את המשחק הזה. גם אל תשכחו עוד מעט, הכסף שלכם, שקלו עם שום דבר, כל החוסכי פנסיות וכל אלה. נזכרו את השיעורים האלה. עוד יבואו בחשבון עם כל ה... קהילאים האלה, כל סוגרי הלב והכיס. טוב, עכשיו בואו נעשה את זה, ניקח את זה. אני יודע שיש אנשים שזה עובר להם פה, אלה שזה עובר להם פה,
כי אתה רואה אותם למחרת, באים לך עם אותו כאילו. אתה יודע, גם עולים להר ציון, באים, לא מביאים. מה אתה באת? אתם יודעים, זה גזל. אלה שבאים בלי לתת כלום, אפילו לא להביא איתם סלים וזה, אתם גוזלים. אז אל תבואו, כי אתם באותה רגע עושים עבירה. תדעו, אלה שבאים לאכול חינם, בלי תרומות, בלי להביא מכל טוב הארץ, לא לחיים, לעצמכם, לקהל. זה גזל. זה גזל. אני אומר לך ולך, אלה שבאו, מה זה? אומרת, אני תרמתי לו לפני 2,000 שקל, אז אני פטורה לכל החיים. אין דבר כזה. אין דבר כזה. זה צריך לקום ולעשות. לקום ולעשות. ואני עומד מול מערכת, ואני יודע לעשות, יכול לעשות, ודווקא הקהל שאמור להיות איתך. אז אני אומר, אז אולי מה שעכשיו אמרתי בדקות האחרונות, יגיעו רק ללב של אדם אחד, או אישה אחת, ראיתי את זה כבר, שנתנה מתוך הלב, נתן מתוך הלב, וזה מעטים, מעטים על יד אחת, חצי יד אפשר לספור. זהו, זה הסיפור. ולכן זה כל כך חשוב לדבר על הדברים האלה בשביל לקום ולעשות. אז אני אחזור רגע לדברים הרציניים. לא יודע למה, אני לא רואה פה, אני לא יודע מי שם מגיב. מה זה, את מוזמנים להגיע? לא הבנתי. טוב. צריך הרבה מים. אני חוזר לשיער, לשורשים העליוניים, אני חוזר לנשים הצדקניות, אני חוזר לכל פעולות הכישוף שנעשות באמצעות אותו שיער. וכדאי שתבינו על מה מדובר. אחד הדברים של הפגיעה הגדולה, הרי יודעים שבאישה יש הכי הרבה כוח. בבנות ישראל כתוב, הרי כתוב, הרי יעקב, אמרנו שהצדיק הכי גדול זה אשתו. זאת אומרת, כשאתה אומר אשת חיל מי ימצא. אז מה זה אשת חיל? אז זאת אומרת שהפירוש שכולם חושבים שזה אשת, אישה שהיא כולה, כמו שאחרי זה הוא מתאר, קמה בבוקר, לפני כולם, הופך את הבית, הופך את העולם, עושה מסחר. זה כן, אבל זה לא שם. כי זה המתחול, אשת חיל מי ימצא. רחוק מפנינים יכרה. זאת אומרת, נשים צדקניות יש מעט. וכמה שיותר תתרבו, וכמה שיותר תרבנה נשים צדקניות, אז אני מסביר איך מתקנים את העולם בזכות נשים צדקניות, שבכם תלויה כל הגאולה. ופה יש להבין, אז אשת חיל מי ימצא? אז זה לא במה שחשבתם, שהיא עושה חיל. זה פועל יוצא של התוצאה הסופית. אבל הוא אומר לך שאשת חיל, החכם באדם אומר את זה ברוח קודשו, אומר שאשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרה. זאת אומרת, קודם כל, איפה הפנינה נמצאת, אתם יודעים? הפנינה האמיתית, היפה והיקרה, היא נמצאת באוקיינוסים בלב ים, אצל סוג של צדפה מיוחדת, שבמשך החיות שלה היא בתוך אותה צדפה מייצרת פנינה עם צבעים מרעיבים וששווי שלה הוא יקר. היום עושים פנינים מלאכותיות שזה חיקוי, או שמגדלים צדפות, אבל זה לא אותן פנינים. פנינה אמיתית, זאת אומרת, קשה מאוד למצוא את הפנינה האמיתית,
כי למה? קודם כל היא קשת מציאות של לצלול לעומקי אוקיינוסים, זה קשה מאוד למצוא אותה, ואת אותה צדפה מיוחדת שיש לה את הדבר הזה, אז לכן היא קשת מציאות, אי אפשר למצוא אותה. אז כתוב שעל הפניני, אז אותו דבר האישה. האישה אשת חיל, קשה מאוד למצוא אותה. ולמה? כי היא כמו פנינה, זאת אומרת, מי שמוצא אותה, אז כתוב ש... תראו, כל המעלות יש בה. עכשיו שימו לב, וזה גם כתוב לפי סדר א' ב'. זה מתחיל, א' זה אשת חיל. אז מה זה אשת חיל? אשת חיל זה אשת הצדיק. אשת חיל, הצדיק זה גם יכול להיות בנה שאתם לא מכירים. זה לא חייב להיות הרב עובדיה, וזה לא חייב להיות הרב חיים כהן. אשת חיל, מי ימצא? זאת אומרת, קודם כל, אשת חיל זאת אשתו של חיל. ומי ימצא? איזה גבר ימצא אחד כזאת? כי רחוק מפנינים מיכה. זאת אומרת, ואז מה כתוב מיד אחרי זה? ובטח בלב בעלה. את רוצה להיות אשתו של חיל? בעלך צריך לבטוח בך כמו שהוא בוטח בבורא עולם. תביני על מה מדובר. הוא בטח בלב בעלה. זאת אומרת, בשביל לצאת, אומר שלמה המלך, בשביל סוד גדול, שזה אנחנו קוראים אותו בערב שבת, בקידוש עצמו לפני הקידוש, מדברים על הגאולה, ושם היא נמצאת. אשת חיל מי ימצא? הדבר השני בבית, ברגע שהם זוג בית, בטח בלב בעלה ושלל לא יחסר. עכשיו שימו לב מה קורה בגימל. הוא גומלתהו טוב ולא רע כל ימי חייה. אופ, רגע, רגע, רגע. בטח בלב בעלה? זאת אומרת שיש ביטחון בין בני איש ואישה? אין שלל חסר. אין חוסר, הבית מתמלא באושר, תאמינו לי שראיתי סביבי בחיי ובהשכלתי ובתובנתי מה שהשם זיכה אותי, לראות נשים ובעלים כאלה, והחלבן חיים כהן, אני מעיד עליו ועליה, ששמה שזה הוא זכה גם לגדולה רוחנית וגם לכלכלית, שתדעו הוא מחזיק את הגבינות של גד, שזה הגבינות בין המשובחות שנוצרו אי פעם ומבורכות. שתבינו על מה אני מדבר. וגד זה מזל גם. עכשיו, אז פה תבינו, והוא, ברוך השם, התעשר מזה וחילק למי שצריך לחלק, עשה עם זה צדקות וחי ברווחה לפחות בערוב ימיו או במחצית חיה או שליש מחיו, לא משנה, זה לא הקטע, אנחנו רוצים לדבר רק טובה וטוב, לכן אנחנו לא נוגעים בזה. אני רק חוזר רגע, כי אני לא רק אותו ראיתי, ראיתי הרבה אנשים במחיי, תזכרו מניין אני מגיע, ראיתי אנשים עשירים מאוד וראיתי אנשים חכמים וראיתי אנשים שמגדלים משפחות לתפארת, ותמיד הבנתי את זה שהאישה היא הכוח המניע של הכל, היא הדלק, היא היכולת, היא והמתנה הגדולה ביותר שמתברך בו בורא עולם, שהוא אומר באישה שהוא ברא, הוא בנה אותה, הוא אומר, תשמע, אני אעשה לו עזר כנגדו. הוא ידע שהוא נכנס לפלונטר פה, כי יש פה גם עזר גם כנגדו, נלך בעזר. ואז הוא אומר לה, תראי, כל העולם שאני בורא אותך, מילימטר אחרי מילימטר, מברך אותה, הקדוש ברוך הוא מתפלל עליה, כי הוא יודע שהוא ברא, ברגע שירבבו את הטוב והרע, הוא אומר, זה היה לפני שהוא ברא אותו, אבל הוא ידע לאן העולם הזה הולך. אז הוא אמר, על כל מילימטר שהוא בורא אותה, תהי צנועה, תהי צנועה, צנועה במעשים, צנועה במראה, צנועה בהליכות שלך, צנועה בכל דבר. אתם יודעים, כתוב על המשיח, התגלות המשיח, איפה הוא נוצר? במגילת רות. פתאום מתברר שיש שם נשיא סנהדרין, צדיק ענק, ששמו בועז. ו-
ופתאום בתוך המגילה יש שאלה שלא ייתכן שנשיא ישאל את עבדיו או את תלמידיו. מי זאת העלמה? מי זאת האישה הזו? מי זאת הנערה הזאת? איך יכול להיות שהוא שואל עליה? אומר המדרש, שתבינו, הוא אומר, הוא ראה, היא מסכנה, הייתה בת של מלך, אביונה לחלוטין, שירדה מכל נכסיה. בלי אשמתה מסכנה, היא פשוט הגיעה למצב הזה. היא ואחותה אורפה. והיא הולכת אחרי נעמי. והיא, אם תראו כמה זה יפה וכמה זה מרגש, אומרת לה, היא אומרת לה, תראי, את בחורה יפה, את אישה של בת מלך, תחזרי לעם שלך, את בנותיו של עגלון, מלך מואב, תחזרי לעם, יעשו אותך מלכה, יחזירו לך את העושר, תהיה עשירה, תשבי בארמון, משרתות. וזה אתם וכולכם וכולנו צריכים להגיד את זה, מה שהיא אמרה. תבינו איזה עוצמה וכוח יש במילים של רות. ולכן היא זוכה להביא את המשיח. שיצא מחלציה, מרות, אישה בת מואב, שהסבא רבא רבא שלה, תוצאה של לוט, שנלקח ממנו זרע לביתו, בת מואב, זאת אומרת שושלת מואב, שכתוב לא יבוא בקהל ישראל בכלל, אחר כך אמרו, לא נשים, נשים שלהם היו בסדר, לא יבוא, לא מואבי, מואביה תבוא, מואבי לא יבוא, ולא עמוני. למה? כי לא כיבדו אתכם בלחם ומים. מה עושה רות? נעמי משכנעת אותה, אותה ואת אחותה. אתם, שתי תאומות, יפהפיות, לכי, תחזרי הביתה. את בת של מלך, יתנו לך מלכות מיד. מכירים אתכם. ואז, באותה שנה, או באותו זמן, כתוב, ויהי רעב בארץ, שזה גם הבעלים שלהם נפטרים, אבל לא משנה, זה לא הסיפור, אלא המילים המרגשות, או הכוחניות, העוצמתיות, שיש ברות בשיחה הזאת, איתה ואחותה ונעמי. ואפשר לקרוא את זה כמה פעמים ולהתרגש ולהבין איזה כוח יש במילים. היא אומרת לה, היא אומרת לה, תלכי, כי אסור גם, אתם יודעים, כאילו, היא אומרת לה, אני לא הולך, היא אומרת לה, באשר תלכי אליך, עמך עמי. היא אומרת לה, היא כבר קובעת לה, כל מה שאת, נעמי, בת ישראל, אני הולכת ליישם באשר תלכי אליך. זאת אומרת, כשאומרים עמך עמי, אני לוקחת על עצמי את כל המצוות. היא כבר הגיעה לארץ ישראל, התלבשה כמו החומניות של היום. אבל במעשיה, ראש הסנהדרין קלט את החוכמה שיש בה, שבתוך החוכמה נעוץ היופי של אישה. קודם כל, היא התלבשה הכי צנוע, זאת אומרת, אי אפשר לראות מי זאת, רק רואים שהיא נערה, בחורה צעירה. אבל בתוך המדרשים, בתוך המירושים, כל כך מדהים מה שקרה פה. על מה הוא מסתכל? איך הוא לא מסתכל על ה... הרי יש מה שנקרא, יש לקט, שכחה,
מה זה לקט שחר? היה רעב, והעניים, מי שהיה לו שדה, אז יש דבר שלוקחים חתיכה מהשדה ולא קוצרים אותה. ויש את אלה ששמים את השעורים ואת החיטין בסקים. אתם יודעים, בסקים. עכשיו כשאוספים את זה, והעגלה עם השברים, החמורים, הסוסים נוסעת, נופלים בדרך גרגירים. הם היו אוספים את זה. עכשיו, אתם יודעים שהגרגירים האלה, למשל בבהמה, הם לא נספגים לה, ובתוך הצועה שלה, הגרגיר נמצא. הוא לא, הקיבה לא מעכלת בבהמה, וזה יוצא חזרה, צריכים להפריד את זה, ולשטוף את זה, לא משנה. אבל זה לא שם, וגם כשאתה הולך אחרי העגלות האלה, בשביל ללקוט שעורים, יש סוד עצום בלקט שעורים הזה, זה לא השיעור עכשיו, אני רק, וזה גם גלשתי מהעניין של העצים, רק הבאתי את הסיפור של רות בעניין, כי עכשיו, ומה הוא רואה? הוא רואה שהיא פועלת בחוכמה. במקום ללכת אחרי העגלה ולאסוף, כמו שכל העניים עושים, היא הולכת הפוך. היא ככה היא גם חוסכת לעצמה זמן. כי אם אתה מחכה והולך הפוך, אתה חוסך זמן. כי אם אתה הולך אחרי זה, אתה צריך כל פעם בעצירות וזה, אז היא הולכת בלקטת, זאת אומרת, היא הייתה היחידה שעשתה את זה, אז הוא רואה שהיא הולכת הפוך. והוא גאון, ראש סנהדרין, הוא אומר, וואו, איזה חוכמה. אפילו אני לא חשבתי, הוא רואה את החוכמה, הוא אומר, איך זה? כי יש הרואים שהם הולכים אחרי הזה והיא הולכת הפוך. אז היא ככה לוקחת את מה שנשאר. עכשיו גם הוא רואה דבר מדהים. כשאדם מתכופף, במיוחד אישה, במיוחד שהיא ענייה וזה, אין לה סבלנות עכשיו לגינוני טקס. אז היא מתכופפת ואוספת את הלקט ושמה בה. והוא רואה פה דבר מדהים. היא לא מתכופפת כמו כולם, היא ממש יושבת, לא יושבת, היא לא רוכנת עם הפנים כלפי מטה, שלפעמים יכול לשים לה, לעלות, אז יראו לה חלק מהרגל, ואסור שיראו על פית הבשר באישה. זאת אומרת, ובמיוחד שנמצאים שם הרבה גברים ונשים, שהם הולכים הרי בשביל האוכל שלהם. והיא לא הולכת עם ההמונים, היא מתיישבת, בצורה מאוד מיוחדת, הייתי מדגים לכם את זה, היא מתיישבת ששולי השמלה יעטפו את כל הרצפה, מתיישבת לא על הטוסיק אלא רוכנת עם הברכיים והשמלה יורד ככה ואז היא אוספת. אז הוא רואה, אומר, לא ראיתי אישה כזאת צנועה, לא ראיתי אישה כזאת חכמה, מה? עם חוכמה כזאת, הוא לא יודע מי היא בכלל. הוא לא יודע שזאת בת מלך עגלון, אחד המלכים הגדולים, שהיא בת מלך מואב, יושבת כאחת האביונים והעניים ללקוט שעורים. תבינו מה מדובר פה. בלקט הזה, כל כוכבי השמיים ושרי השמיים רואים מה כוח של אישה חכמה, שכשהיא אמרה עמך עמי, זאת אומרת כל המצוות אני אעשה אותן יותר טוב, וממנה נולד דוד, ומאחותה שלא עשתה את זה נולד גוליית. זה סיפור ארוך מה שעברה אחותה. ופה הדברים צריכים להיות מובנים. מה הכוח שיש בכל אחת ואחת בעולם, באישה. ולכן, שתי המגילות שמביאות את העולם לגאולה, רשומות על שמם של נשים. מגילת רות ומגילת אסתר.
שתי נשים שכל אחת עם הסיפור שבתוכה, אבל מה ש... רות זה מהמילה תורה. וגם תור, כתוב כל התור, נשמע בעצם זה כל התורה. כי הזכר של התורה זה תור. והוא, ופה מתגלמת התורה באישה, שהיא מביאה את הגאולה. זאת אומרת, אסתר במה שהיא עושה עם העזה שלה, שהיא נלחמת במשרתות שלה, באמן הזה ובמלך הזה, והיא עושה את כל הדברים הכי נכונים שיש בעולם בחוכמה, באמונה, והכל בדרך הטבע. לא כתוב במגילת אסתר, הסיפור הוא סיפור טבעי, שפתאום, פתאום הוא הציל את המלך, ורק אחרי תקופה נזכרו בו. זה סיפור שיכול להיות טבעי, זה לא סיפור, זה הכל בגולם בטבע, לא היו פה מכות מצרים, ולא בא לפה, עשו פה כישופים וכשפים והפכו את העולם. סיפור ממש טבעי, אבל מיוחד. אבל בתוכו, נעוץ סוד גדול, סוד הגאולה. ודבר נוסף, אצל רות, זאת אומרת, אתם רוצים לראות מהי התורה? הרי כתוב שתורה קדמה לכל דבר, ובטח שהיא קדמה לדרך ארץ. אבל אם התורה קדמה לדרך ארץ, אז בטח שכשאתה יודע דרך ארץ של התורה, אז אתה גם תדע שדרך ארץ קודמת לתורה. שאם אתה הולך ליישם תורה, אתה חייב לבוא עם דרך ארץ שכתובה בתורה. זאת אומרת, הדרך ארץ אומרת לך שמה שעושה רות המואביה, זאת אומרת, מואביה שהיא הגיעה מאביה, זאת אומרת, שהוא מואב, זאת אומרת, מאימה, זאת אומרת, נכון. ושהיא ביתו של לוט. אז אם אנחנו מבינים שרות היא בעצם המילה תור, שזה הזכר של תורה, שהיא בעצם העניין, היא מגלמת את התורה כולה בהליכות דרך הארץ שמגיעות לבועז, שמגיעות לבורא עולם, ולהראות ולכל הפמליה של מעלה, שכולם קובעים פה אחד, ממנה ראוי לצאת מלכות בית דוד. מפגש בין אישה לבין נשיא ישראל, בועז. וככה נולד אישי, נולד עובד, נולד אישי, ונולד דוד המלך. ממה? מהסבתא רבא, שזכתה רות לראות שנים רבות שבני מלכים ומלכים יוצאים ממאיה. וזה לא דברים פשוטים. מלך ישראל, מלך... למה היא נקראת רות, חוץ מזה שהיא תורה? כי היא רבתה. מה זה רבתה? שאתה אומרים שבתהילים שיצאו מפיו של דוד, היא רבתה את הבורא ואת העולם כולו, שבזכות, רבתה זה כאילו, אתה יודע, בן צמא הוא רבה, כאילו שהוא שותה, הרבה את סימונו. זה נקרא רות, רבתה. והיא בעצם, לא ראיתי מה. רגע. כן.
זכר של התורה. אז זה גם, גם התורה היא מרווה. תרווה. תפרוט אותיות, זה תרווה. תרווה זה בו, כתוב בתורה, כל צמא לכו למים. זאת אומרת, אם אתה צמא, התורה, הרי מים זה תורה. וכל צמא לך למים. זאת אומרת, תבין, הצמא והרעב, הם משולים לחוסר ידע משבר. ואחד מהחותמים או החותמות, החותם הגדול והחותמת, שזה גם זכר ונקב, החותם וחותמת. החותם הגדול בעולם נמצא בתוך מה שנקרא עולם התורה. למה? אומר הנביא, והשלחתי רעב בארץ. רעב זה גם צמא. לא רעב ללחם. לא צמא למים. אתם יודעים למה? למה יהיה הרעב עכשיו בגאולה הקרובה? ומה יהיה הצמא הכי גדול? לדבר השם. יהיה לך שפע, הסם יהיה מלא, הכל יהיה לך אוכל בשפע, אבל יש רעב גדול. רעב שהם לא מבינים להסביר אותו, ורעב שאנשים פה מסתובבים, והם אומרים, רגע, אכלתי עכשיו לחם, שתיתי פה מים מהגיהנום ומעדן, ואני עדיין לא שבע. כי הרעב שהוא לא מתורגם לו, הרעב הגדול בעולם שיגיע, והוא יושלח בארץ, והוא כבר מושלח בארץ. זה רעב לדבר השם, וצמא. לכו למים, לכו לתורה. הכל, כתוב ככה, הפוך בה והחפוך בה, וכולה בה. אתה לא צריך ללמוד הייטק. את לא צריכה ללמוד תואר שמיני ותואר 19, ולא דוקטור ולא שמוקטור. כל מה שאתה צריך לחפש כאם בוער בך דם של עברי, ושורשים של אותו עץ שצריך להיות על פלגי מים, ופלגי המים שלך הם רוחניים. אין פלגי מים, כי כתוב על הברכה, ויהיו בניך שתילי זיתים על שולחניך. והוא אומר לך שהעץ יהיו שורשיו על פלגי מים. הדברים האלה צריכים להיות מובנים לאותם אנשים שהם עץ השדה. שאם עכשיו באת, ובאת לשיעור ולא הלכת לישון וישבתם פה, אני מקווה שאתם ערים, אני צריך לעשות לכם מבחן ערנות, לראות שמי שער שיצביע, שיכתוב, אני ער. וואו. אז הדברים האלה שצריכים לבוא לנו כרב, להיות חלק מהתמצית של החיים שלנו, זה להבין שאני צמא ואני רעב, כי אני רוצה את דבר השם. הבנתי פה הכל.
הרי מחר שיגיע זה מחזור של אתמול. המחזור של אתמול זה אצלך בין האוזניים, הוא אצלך. כי לא, העולם בורא כל יום את העולם מחדש ומפליא אותו יותר. יום, אין יום שהוא דומה ליום שקדם לו. אם אתה חושב שאתה קם עכשיו לסל המחזור ומחזר את אתמול ואת מחר, אז זה בדיוק העניין, הרקנות הזאת והרעב שנוצר מזה שאין לך הולך תורה. שם זה נמצא. אז תדעו שכל הסיפור, כל הסיפור בסופו של תהליך, להגיע ולהיות באותה גאולה, ולא תהיה ברירה לאף אחד, כי כולם יהיו חייבים, כמו שכותב בירמיה, שאומר לך שכולם יבואו, כולם ידעו אותי. איך הם ידעו? לא יצטרכו יותר ישיבות, לא צריך יותר שיעורים, הם ידעו כי הם יראו אותי. היום אני מוסתר, אבל מי שחי מעל הטבע, פעם רבי חיים היה אומר, אומר אתם חיים בטבע, כך הוא אומר לאלה שבאים, שואלים שאלות פשוטות, תשארו בטבע. תישארו בטבע, אתם לא מצליחים להבין שרק מי שחי מעל הטבע יכול לגזור מעל הטבע, יכול לשנות את הטבע, כי הוא למעלה. הוא למעלה. כשאתה עם התורה, צריכים להבין, אין לך כוח יותר מרווה, ואני אדבר בשיא הרצינות, ויותר משמח, כי התורה, אתם יודעים מה השם שלה? ססון. ססון ושמחה. אז תדע, זה השם שלה, כי באמת, מי שמבין את התורה כמו שאתם לומדים כאן, זה כבר לא אותו התורה שמלמדים בכל איפה שמלמדים, ולדעתי, לצערי, לא מלמדים אותה כהלכה. ואם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הזכות להשמיע ולשמוע, ואת הזכות להבין את הכוחות הגלומים בכל העשייה הזאת של להפיץ תורה, לזכות את הרבים, באמת, זאת אומרת, הרעיון הוא שאנחנו, אתם, באמצעותי, להפיץ כמה שיותר תורה. היא משמחת, היא נותנת חוכמה, היא נותנת בינה, היא נותנת דעת, וצריך לדעת ללמד אותה. יש אנשים טובים שעושים את זה, אבל הם לא מצליחים להביא את הגאולה, כי הם לא במטרה של הגאולה. כי גם זה צריך תדר מיוחד של גאולה, צריך שליחות מיוחדת. ואני אומר לכם, ואני חוזר ומבקש, ואומר, תראו, תחברו את האנשים לתורה. גם את החיילים צריך לחבר לתורה, אפילו שהם הוזרקו, אפילו שהם בצרה, אפילו שהם לצערי במטרה של שואה נגד כולנו בעצם. תזכרו דבר אחד, התורה מגינה ומצילה. זאת אומרת, כל ההגנה וההצלה היא לא בסיסמאות נבובות שתלויים על אוטובוסים ועל פתקים וכל מיני סיסמאות בחניות. הניצחון האמיתי הוא ניצחון הרוח, בו הרוח גוברת על כל השאר. אם אתה או את גם רוצים להבין את כל אחד את התפקיד שלו, אז כשאני מספר על רות,
אתה לומד ממנה צניעות, אתה לומד איך מביאים משיח. אני רוצה עכשיו לחזור למה שעצרתי קודם, והבטחתי שאני אחזור לגבי השיער. אז אמרנו שהשיער של איש ואישה זה בעצם התנועה שלו, התזוזה שלו והחלק הרוחני שבו, דווקא השיער. ואחד הדברים שאם רוצים לפגוע באישה ולקשף אותה, אתם יודעים מה הדבר הראשון? זה מספרה. למה? מם בסמך, סמך ומם, בפה ורש זה פרו. עכשיו, מספרה לנשים. ברגע ש... הרי מה זה קליפה? קל ויפה. לוקחים אישה, אומרת שמי, עכשיו את הולכת לאחתי ולאחתו. מה עושים לך? קודם כל את הולכת לספר ז'וז'ו, או לספר מומו, או לספר ג'מיל, או לספר בובו. והבובו הזה מתעסק לך בשיער, והוא קודם כל טמבוריה. צובע לך בלונדיני צרכני. גוונים שתנים. ועל הדרך המאפרת שלו, מאפרת אותך, מוכר לך סנדלים ועקבים. ובינתיים הוא גם נגע ב-20 נשים לפנייך בלי כפפות, בתוך נקודות שורשי השיער, ומעביר את החטא מאישה לאישה, בתוך האצבעות, הכישוף נמצא פה, כשפים עם האצבעות. והאישה שחופפים לה את הראש, מרגישה צמרמורות של עונג אצל הספר שושו. והספר שעכשיו סיפר את בלונדה ואת לונדה ואת שחורדה ואת ג'ינג'ה ואת הנינג'ה, מעביר תומעה מראש לראש, מראש לראש. היא מתענגת בצמרמורות, שזה עושה לה יצר הרע בגובה החטא שזורם בה עכשיו. והוא החדיר בכישוף, בחפיפה. אחר כך, הוא צובע אותה. עכשיו, איפה הוא נוגע? הוא נוגע בשורשים של העץ ההפוך. ולא סתם נוגע בשורשים, מעשה את שורשי השיער ומרבה בתומעה. האישה הזאת או הנערה הזאת כבר לעולם לא תהיה צדקנית, צדקת או צודקת לעולם. כי הוא כישף אותה. עכשיו, כל הספרים והמספרות של גברים מול נשים, או נשים עם נשים, יוצרים את התומעה והכישוף הגדול בעולם. עכשיו שימו לב איפה ולמה. בשיער של אישה, ובמיוחד שהיא בעולת, שהיא לא בתולה, וגם בתולה חכו, ברגע שהיא נבעלה, תקשיבו טוב, זה דברים חשובים לחיים. המוקד כוח שלה נפתח לקבלת השפע האלוקי, כי כל האישה נבראה רק לבעלה. וגם אם היא התאלמנה, וגם אם היא התגרשה,
היא צריכה מיד בעל אחר. ואם לא, אז עדיף שאף אחד לא יראה אותה, ולא בטח בתמונות של אתרי היכרויות, שזה הכישוף הבא. יש כאן ארגונים דתיים, אחד קורא לעצמו הידרדרות, והוא מדרדר את נשות ישראל בהקמת אתרים שבו הן חושפות את גופם ואת פניהם לכל המרבה במחיר. רחוב החלונות, רחוב הכישוף. זה אתרי היכרויות, וזה גם אתרי הרשתות, אינסטגרם, לא יודע איזה שמות, פיסטוק, אתרי, יש כל מיני שמות, אני לא מכיר אותם, אבל רק בשביל להבין מה קורה פה. עכשיו חכו, לא רק הכישוף הבא, הוא גם בפאות, שזה כישוף על כישוף. שהם לא יודעים שרוב השערות האלה של הכישוף בא ממקולות של עבודה זרה. עבודה זרה זה לא דבר של מה בכך. זה לא שמדליקים לאיזשהו אבן או איזה בודה, זה ממש לא שם. הכוחות הרוחניות שפועלים על אותו קורבן או על אותה שיער שעשו בו את העבודה זרה ושמים על ראש של אישה עברייה, היא מקושפת לנצח. לכן, תבינו מה קרה פה. ופה צריכים להבין, כל הסיפור של הכיסוי ראש צריך להבין ממה הוא נולד, ולמה הכישוף פועל על נשים, ולמה אנחנו נמצאים בצרה הזאת. אמרנו שאנחנו מלמדים שיעורים בכישוף. ועכשיו תראו, עכשיו מה קורה? למה אישה בעולה, זה אומר שהיא לא בתולה. והגבר הראשון שהיה איתה הוא בעצם בעלה. ותדעו לכם שאם אישה הייתה עם כך וכך גברים אחר כך, לעולם, תדעו, לעולם, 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 לא יצא לה אף ילד אחד טוב. שום צדיק לא יצא ממנה, שום דבר. ילך וידרדר. תדעו, זה אמיתי. ולכן צריך לחשוב איזה תשובה עושים ואיך עושים ואיך מוציאים את הכישוף הזה. כמו הגשם יורד, כמו התורה שיורדת פה. עכשיו שימו לב, אותה אישה שבאמת הגיע היום למצב של חוסר ידיעה, כי היא תחת כישוף, היא לא מבינה את זה. אז גם אין שום רב פה שמבין בכישופים, זאת אומרת, אני לוקח לעצמי את הזכות הראשונית והבלעדית. אחרי זה יחקו אותי, וגם לא יביאו דברים בשמועם. אבל זה לא משנה, התדר נשלח. עכשיו שימו לב. אז באותו רגע שאישה, הרי יש, אתם יודעים, יש למשל בעצים דבר שנקרא אורלה. וגם יש לצד הזכרי, זאת אומרת, יש דבר שנקרא אורלה. זאת אומרת, האורלה שחותכים בברית, ויש כמה סוגי אורלה, יש אורלת הפה, אורלת הלב, זה דברים מושגים רוחניים. שבחלקם יש חתכת אור, נגיד גם בברית, או אצל האישה, של הצד הנקבי, מול הצד הזכרי של הערלה, אורלה, הצד הנקבי הוא צד הבתולין. מה הוא אותו בתולין? זאת אומרת, זה הליך רוחני. זאת אומרת שאישה מבקעת, או היא לא מבקעת, אלא זה שביקע לה את קרום הבתולין, הוא בעלה. זה מה שצריך לקרות בערב הכלולות. עכשיו, מה קרה פה? אז זאת אומרת שפה, ברגע שהוא שומר הברית, והוא עושה ברית מילה, אז זאת
אומרת, הוא כבר נכנס לעולם עליון של קדושה. ומה קורה אז? העניין שבעצם מתפתח פה, כתוב על האיש שבועל את אשתו, הוא עשה כלי. ככה דברי התורה, עשה כלי. מה זה אומר הוא עשה אותה כלי? היא עכשיו כלי קיבול לקבלת שפע. תחשבו עכשיו רגע, הכלי הוא השיער שלה. עכשיו, דרך השיער שלה, היא מורידה שפע עצום משמיים. שפע של חוכמה, שפע של פרנסה, שפע של שמחה, שפע של יכולות עצומות שגלומות בה. שפע של הבאת ילדים צדיקים, שפע של שמחות. הכל היא מורידה. עכשיו, שימו לב מה קרה. כי קודם כל, היא בעצם עכשיו כלי. והכלי הזה נועד אך ורק למי שעשה כלי. בעלה שהתחתנה איתו, קידש אותה, שזה יש את כל הטקס, את כל ההליך, שבעצם היא עכשיו קדושה רק לו והוא רק לה, בגלל הרעיון, שזה נקרא קידושין. עכשיו, מה הולך פה? הכלי הרי ידוע שבמקום הזה שבו הוא עשה הכלי, יש בו קובץ של שערות חזק. ויש לזה עניין רוחני עצום. לא סתם, זה מחוסה. אבל לא רוצה לגעת בזה עכשיו יותר מדי, אני אשתדל אולי בשיעור אחר להסביר את זה. ואז, השערות שיש לה בראש, יכולות לקבל מבחינת שפע. שבעצם ממלא אותה באושר באלף, באושר בעין, בשמחה, בכל הדברים הטובים שיש בעולם. עכשיו, מה היא צריכה לעשות? או לגזור חצי מהשיער שלה ולאסוף אותו, אבל אם היא רוצה להתייפות לבעלה, ובעלה בשיער שלה יפה, היא אוספת אותו, ומכסה אותו מעל כל שורשי השיער שלא תראה שיערה אחת מראשה. עכשיו תבינו מה קורה. ברגע שהיא כיסתה את הראש, היא ריכזה עוצמות אנרגטיות לתוך כובע או לתוך מטפחת בד. הכוחות העצומים האלה שומרות את כל מה שהיא קיבלה וסוגרות את זה מעיניהם של הבריות, כולל עיניהן של נשים אחרות. כשאישה לא רואה את שערה של חברתה, היא לא יכולה לקשף אותה, היא לא יכולה להכניס בה עין הרע, היא לא יכולה לקנות בה. היא לא יכולה המון דברים לא טובים לעשות לה. ועל אחת כמה גבר שרואה קבוצת שערות של אישה בעולה, גונב לה את השפע שהיה לה בכלי, כי הוא עשה כלי והשם מילא את הכלי. מתחילים להוציא לה את השפע הרוחני, את השפע הכלכלי, את השפע של שמחה, את השפע של אהבה, את השפע של כל הדברים הטובים שיש בעולם. וכל זה מזה שהיא חשפה את השיער שלה לעולם כולו. ואחרי שהיא חשפה את השיער שלה לעולם כולו, היא גם הלכה וטיפחה אותו. עכשיו הלכה למספרה, הכניס בה עוד כישוף. עכשיו, מה קרה בכישוף? אחרי שהיא כבר בלונדינית, אז כבר כל השפע בורח לה, ועכשיו היא צריכה להראות את הגוף שלה. אז היא פותחת כפתור לפה, לפה היום כבר לא נשארו כפתורים, מציעים, עכשיו, מה קורה? למה זה נקרא שין דלת?
כי בצד הזה הוא הופך, הדברים האלה שאומרים להיות המעניקים את ההנקה לבנות או לבני ישראל שיבלדו, הופכים להיות שינדלדים, הופכים להיות שדים ממש, כי זה אותם אותיות. זאת אומרת, השדים האלה הם חלק מהכישוף שבעצם תפס וירד לחזה. עכשיו, מה קורה פה? תשימו לב, תחו עכשיו, כנסו לאתרי פיסטוק של ישראליות, של עבריות. אז קודם כל היא חייבת להיות עם, עם גוונים או שיער פזור, והכל הגוף שלה חשוף. אם זה בבגד ים, אם זה בחולצות כאלה, אם זה בכל מיני שטויות, שפה עכשיו בא לה כישוף נוסף, כאן כישפו אותה, התמונה שלך נמצאת עכשיו בספר הפנים, ספר הכשפים, כל רגע נתון שהתמונה שלך בוואטסאפ, ברשתות, נמצאת בכותרת, ואם יש לך ליד זה גם את הדגל או את החרטת סמל של הדגל, את מקושפת לנצח. זאת אומרת, יש לך בעיה רצינית לצאת מזה. ואת זה אתם לא תשמעו בשום מקום, אבל זה הכישוף. ועכשיו שלמדתם פרק בכישוף, הבנתם איך כישפו אתכם. אז אני מציע לכל אלה לפחות שמקשיבות לשידור ללמוד ולעשות דברים הפוכים ממה שעשיתם עד היום. זאת אומרת, אם הלכת עם גוונים ומספרות, את צריכה מקווה ברצף, את צריכה להעיף את הגוונים מהראש, את צריכה לחסות את השיער אפילו אם את גרושה, אפילו אם את אלמנה, אפילו אם את מופיעה בציבור. כי מה שאת חושבת, שזה לא יפה שיראו, לא יראו לי את הכישוף הזה, אז אני אשים פאה. אז את מגבירה כישוף על כישוף. ואם את חושבת שלא תשימי כיסוי ראש, ואז יגידו השכנים והשכנות שהתחרפנת והשתגעת, אז התרחקת עוד יומיים מבורא עולם, כי אם תעזבי אותו יום, יעזוב אותך יומיים. זאת אומרת, אתם צריכים להבין, אני לא רואה את ההודעות פה בצד ההוא, מה רבי נחמן, מה עכשיו כל הזה, אני תפסיק עם זה רק שהוא יהיה, מי זה זה פה שפה משתולל? אתם רואים שאני... רגע. רק שניונת בערוץ השני. רבי נחמן זה רבנו הקדוש, אבל זה לא השיעור עכשיו, אז בבקשה, או שתעבור לה, שאני גם יכול לראות את התגובות האלה, או שבעצם אני כבר... מי שרוצה לראות פה, רק שנייה, שיעבור למפתח הגאולה. אני אחתום פה את השידור הזה. רק שניונת. לא עושה משהו. רגע אחת. אני פשוט לא שולט אני פשוט שמתי בשני האתרים, אז הם יעברו לפה מי שרוצה. עכשיו, אז אמרנו, קודם כל שתבינו איפה הבעיה אצל נשים, ואיפה צריכות לפתור אותו, כי עכשיו אני אומר את הדברים האלה לא בשביל להעציב מישהי שנמצאת במצב הזה, כי אתם יודעים שאורים יש תשובה, זה מופיע בשני דברים. תשובה נמצאת, כשאתה עונה, תשובה על שאלה.
ויש דבר שנקרא לעשות תשובה. תשובה עושים. אם הדבר הכי קשה שיש לך זה לשים, להעיף את התמונה שלך מהפיסטוקים, אז אם יעפת אותם אחרי השיעור הזה, את כל איפה שהיית חשופה, איפה שכל זה, למחוק, למחוק. בזבזי יום שלם. למחוק, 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 למחוק. ולהגיד על כל תמונה שאני מוחקת, ברוך אתה השם שעשה לי כרצונו, ואני טעיתי ואני שווה אליך אבא. את תראי מה יהיה לך בשמיים. ובארץ, בעולם הזה, את לא מבינה, כל תמונה שאת מוחקת, כל שערה שאת מכסה, את הופכת וחוזרת להיות הכלי. והשידוך שאת לא מוצאת, כי אם את חושבת שזה שיקח אותך, בגלל שהשיער שלך שופע, ושתבואי לפוטנציאל הבא כנאה יותר, אז תדעי לך שהגבר בתת מודע, במיוחד אם זה גבר טוב, יברח ממך קילומטרים. שזה הרבה גרושות תקועות, והן יפות. וגם אם מתחתנות, פתאום רואות שמחלות. כי היופי הוא משמש כלי הנשק של השטן, שהוא משתמש בו נגדך. וזה דברים שאתם... אני פה באתי להציל, לא באתי להרשים, יכול להיות שזה לא פופולרי, יכול להיות שזה נשמע קצת קיצוני, זה לא מעניין. אני צריך להביא את התורה כמו שהיא. ואתם צריכות, כי הגאולה תלויה בכם, וזה התפקיד שלי, להחזיר את אנשים להיות צדקניות. ואז אמרנו שאשת חיל, זאת אותה אישה שבעצם הבעל שלה הוא חיל, כי את הכוח שלה בעולם הזה היא יכולה רק בלייצר בעל מוצלח בכל יסוד שהוא יתעסק בו, אם הוא מומחה למשהו ואם הוא גדול בתורה ואם הוא מפיץ ואם הוא כל דבר שבו אישה מעצימה גבר, היא מעצימה את עצמה. זאת אומרת, היא מעצימה את עצמה לעולם הבא. גם בעולם הזה, אבל בעיקר לעולם הבא. כתוב, איפה הצדיקים הגדולים בגן עדן? כתוב, ואתרותיהם בראשיהם. אתם יודעים מה זה אתרותיהם בראשיהם? זה אנשים שיהיו בראש. בעולם הבא, האישה תהיה יותר מהגבר. מה דעתכם? כי גם היום, כשאומרים ברוך שלא עשה אני אישה, זה נשמע כאילו האישה יורדת מדרגה. וזה ממש לא שם. כי, ולמה, ומה האישה אומרת? ברוך שעשה אני כרצונו. אתם יודעים מה זה כרצונו? ככה הוא רצה אותי. ככה, ככה, ככה הוא רצה אותי. אז זאת אומרת, הוא ברוך על זה. ואתה, מה אתה אומר? אתה אומר, ברוך שלא עשה אני אישה, מה אתה חושב שאתה, איזה מזל שאתה לא עובר את האיסורים שלה, כאילו שאין לך את ה... נכון שזה גם שם, כאילו אין לך את המחזור, ואין לך את ההריונות, ואין לך... אבל בתוך העומק של הדברים, זה בכלל לא שם. זה אתה אומר לבורא, אפילו שעשית אותי גבר רדוד, ואותה עשית, עטרת ראש בעלה, אני מודה לך, אני מברך אותך. אפילו שעשית אותי נמוך ממנה, על זה אני מברך אותך. זה, צריכים להבין את החידוש העצום שיש בדבר הזה. כי בתוך הסוד, זה אנשים חושבים, ש, או, גם נשים חושבות, שאומר ברור שלא עשה אני אישה, זה כאילו מפחית אותה במדרגה. זה ממש לא שם, לאפר זה מעלה אותה בעשר מדרגות. למה? כי הוא אומר, ברוך שלא עשה נישה, זאת אומרת, אפילו שלא עשית אותי בדרגה שלה, אני אומר לך, ברוך. תבינו את זה, שזה, באישה, כל הגאולה מקופלת. באישה נמצא הכל, אבל רק בתנאים שהיא תבין איך מסירים כישוף, איך אסור, תבינו, מה
הדברים שיוצרים את הצרות שיש היום בגירושים בכל בית שלי. ותשאלו איך זה יכול להיות, כי זה כישוף. אחד מהצרות הגדולות שיש, זה לא רק במה שאמרתי, זה כי כתוב, כי תאווה הוא לעיניים, נחמד. תקשיבו עוד פעם לקרא, מה אמרה האישה, והאישה שהיא רואה את העץ, אז היא רואה את העץ במקרה הזה. תראו, ואז הוא אומר, ותרא האישה, ברגע שהיא רואה, כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. אז רק רגע. ונחמד העץ להשכיל? להשכיל זה גם עניין של להכשיל. על איזה עץ היא מדברת? על עץ הדעת, טוב ורע. ואתם יודעים, עץ הדעת, כשהיא אומרת, היא יכולה להיות נשואה. ואז היא אומרת, על השחקן שהיא ראתה בקולנוע, או על הדוגמן, או על השכן, או על אחיו של השכן, או על הבוס שלה, או על החבר שלה בעבודה, או על הידיד שלה מהטניס, או מההוא בקאנטרי. ותרא האישה, אישה קלה דעת. ואם היא תהיה נשואה לאדמו"ר, היא בשנייה יכולים להפוך אותה. כבר מוכח. עכשיו, מה קורה נחמד העץ? זאת אומרת, העץ והתאווה הוא לעיניים, האישה שרואה מתאווה. עכשיו, תשימו לב. אז מה עשו? אמרו, בוא נגדר אותה. עכשיו, כי נחמד העץ להשכיל, כי העץ הזה יכשיל אותך. להשכיל? עכשיו, מה קורה כשאישה נמצאת עם גבר? מה כותבת התורה? אתם יודעים מה קורה פה על אותה השכלה? אתם יודעים שאיש ואישה מתחברים, זה לא בגוף, זה לא כמו בהמה. כשאיש ואישה מתחברים אחד לשנייה, תקשיבו טוב, כתוב על האדם הראשון, לא שכב עם אשתו, לא נגע באשתו, לא התחבר לאשתו, לא את כל המילים שאנחנו יודעים, הזדווג או כל אלה. לא כתוב. תורה בראשית. והאדם ידע את אשתו. ידע. ידע ונחמד העץ להשכיל, אז יש בו ידיעה. זאת אומרת, עץ הדעת. אז מה יש לדעת פה? הרי כל הסיפור התחיל מהסיפור הזה, שהנחש, אותו נחש, התאווה לחווה, בגלל שהוא קינה בהם שהם היו עושים, או היו הולכים ערומים, וזה מגרה. כשאתה לא יודע, אז אתה לא יודע שזה מגרה. זאת אומרת, אתה אוהב, ואם היא אוהבת. אז היום, כשהיא חושבת שהיא הולכת עם שתי כפתורים פתוחים, והולכת עם שיער בלונדיני, אז היא לא מבינה שהיא מגרה. עכשיו, היא לא מגרה את בעלה, אם היא נשואה. כי עכשיו רוב הנשים עובדות עם גברים. עכשיו, מה קורה? אם את רוצה לעשות תשובה, לעוף מהעבודה, לעוף מהבוס, לעוף, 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 לעוף מכל המקומות האלה. כי אם לא, אולי יהיה לך כסף. אולי לך בוס מחזר, או בעבודה יחמיאו לך. פתחת לעצמך 7 מטר, 100 מטר של בורות הגיהנום. אם יראו הבן אדם שנייה אחת איך נראה גיהנום, לא יוצא מהבית. לא יוצאת ולא יוצא מהבית. תקשיבו טוב, אם יבינו מה זה, מה מחכה להם. שהיא הולכת עכשיו לבור, 70, 80, 90, מה מחכה לך? כל אלה שהיית צעירה, כל אלה שעברת, כל אלה חפו לך, השטן חפר לך 100 מטר בו. גם לך, אל תחשוב שאתה לא.
זה שכל היום מסתכל ורואה וצופה, כי נחמד העץ ותאווה הוא לעיניים. העץ מבחינת הזכר זה הנקבה, מהנקבה זה הזכר. ואם היא מחפשת, איך מחפשים? כתוב, ותצא דינה. יצאת מהבית, יצאת מהמגננה, דינה בת יעקב. ותצא, יצאנית הייתה. מפה מתחיל כל הצרות של עם ישראל, ומפה מתחילה הצרה שנקראת מדינה. כי דינה, זאת בת יעקב שיצאה לראות בבנות העיר, ראה אותה שכם בן חמור, אנס אותה, מפה מתחילה הקפיצה הדרמטית לתאומי התאומות. ולמה אנחנו נקראים, הרי דינה בת יעקב, ואנחנו נקראים מדינה, מדינה, מאותה דינה, מדינה ישראל. אבל זה לא ישר, זה לא ישראל. אני רואה שמה שהיא מפציצה פה, מי זה מפציצה פה בכל כך הרבה? בקיצור, מה כל הדברים שם הבא הזה? בקיצור, העניין הוא של ה... של ה... שצריכים להבין, וצריכים להבין את זה לעומק, שלמה אותם נשים צדקניות מביאות את הגאולה, ולמה המחשפים ידעו שהם כמה שיפגעו יותר בנשים, שתי החומרים או שני הדברים הכי קלים לפגיעה זה ילדים ונשים, ילדים בגלל שהם תמימים, וילדים וילדות, ונשים שהם גם תמימות. אבל הכל מתחיל בעיניים, ברגע שמפעילים את העיניים, זאת אומרת, אז היא כבר הולכת לקן יוון, נפתחות העיניים. היא הולכת לים, היא הולכת ל... היא מבינה מהר מאוד את המשחק, מגייסים אותם לצבא. איסור חמור בתורת ישראל שאישה תצא להילחם. היא כבר גבר. עכשיו תראו, אז כל כך הרבה דברים יש פה לשנות, אבל זה יכול לעשות שינוי, אבל רק בתנאי שאתה פועל נגד הכישוף. כי אם, עכשיו אחד הדברים, מה אני בעצם עושה בשידורים האלה? ואני מתכוון להפיץ אותם ולעשות מהם, יש לי כמה אנשים שאני בהזדמנות הזאת אומר לשני, מי שומעת, שלא הספקתי להעביר לה, וגם ל... יש בנות שרצו להתנדב ולעזור, ואני אשמח מאוד אם יש כאן אנשים או נשים שיודעים לערוך סרטים. אני לא יודע איפה חיים נעלם, מניסי ניסים, הוא גם כן הלך לרעות בשדות זרים שם, אצל כל מיני כאלה. בחור טוב וחבל שלא נותן יד לזה, וכל מיני אנשים שיכולים לעזור. אז אני אומר עוד פעם, אם את לא יכולה או לא יכול לעזור בזה שאתה, אז תתרום, תתנו. תתנו שנוכל להחזיק אורחים, אורחים זה דבר מאוד יקר. לייצר סרטונים, לייצר דברים, זה עולה, זאת אומרת, אנשי מקצוע וכל ההפצה של זה, זה המון כסף. וכדאי שאנשים ישמעו את זה, כי אחד הדברים שאנחנו צריכים להילחם בהם, זה הסרת הכישוף. כי כמו שאתם יודעים, ואתם יודעים את זה, כל אלה שצופים, אתם יודעים ש... שאין לכם עם מי לדבר בעצם. כאילו בקטע של... שבו אנחנו רוצים לדבר עם אנשים, להסביר להם, הם לא איתכם, הם לא קולטים, אז מה עושים? אנחנו מתחילים להכניס אותם לתודעה ולידיעה שהם מחושפים. ברגע שהיא יודעת, הוא יודע שהוא נמצא תחת מעטה כישוף, אז באיזשהו מקום, בתוך המוח, מתחיל להצלצל לו ולה, איפה הוא נמצא. טוב, אז אנחנו נתנו לכם את ה, מה שנקרא
יש עוד הרבה להרחיב, הרבה להמשיך, אבל שתדעו שהכיסוי ראש לא נועד רק לצניעות. והרבה דברים שנשים היום עושות, מתלבשות, הם בעצם מעכבות את הגאולה. ותדעו, לא בא להאשים אף אחד, ואין לנו זמן. נשארו ימים, ימים ממש שבועות, בשביל שכל העסק הזה הולך להשתנות. וכדאי מאוד מאוד לכולנו לקחת את הדברים האלה בשיא הרצינות, כי הוא כבר לא ייתן יותר אורכה. השם נתן מספיק אורכה. יצא לדרך, המלחמה הזאת יצא לדרך. ומי שיתפס, תזכרו, אתם תתפסו כמו שהוא עצר את העולם. טק, יקפיא את העולם. איך הוא יקפיא את העולם? כמו במצלמה. כמו במכות חושך. למה כתוב? היו שלושה ימי חושך ועוד שלושה ימי חושך ועוד יום חושך. יום אחד בא מהים, שלושה ימים שמי שרצה לעמוד נתפס בעמידה, ומי שרצה לשבת נתפס בעמידה לפני הישיבה. זאת אומרת, בשלושה ימים זה כך. עכשיו, אותו דבר, זה עכשיו קורה המכה התשיעית לפני המכה האחרונה, שהמכת חושך של כולם. במכת חושך הזאת, שאנחנו נמצאות ונמצאים, במכת חושך, אתה תתפס. כמו בצלם, אתם זוכרים את הצלם, אני אומר את זה כמה פעמים, הצלם של התמונת מחזור, או של, שמצלם את הקבוצה כקבוצה, לוחץ, טק. אתה נתפס, 100 איש יש בתמונה. תשימו לב, תעקבו אחרי כל ה-100 איש. זה עושה ככה, והוא עושה ככה, והוא עוצם עיניים, והוא מחייך חצי חיוך, והוא מחייך כל הפה, והוא בצד שפחה. אתה תתפס, ואנחנו כולנו נתפס, באותו מצב שבאותה שנייה נפתח את הגאולה. אם אתה נתפס עם ספר תורה, מאזין לשיעור תורה, ואת שמה את הכיסוי ראש, שמה נתפס, שמה נגאלת, שמה תיקנת. יראו אותך עם נרות שבת, יראו אותך עם תפילין, יראו אותך מדבר דברים טובים, לא מתעצבן, לא מתרגז, לא לשון הרע, לא קנאות, לא כל הדברים השכיחים, לא מדברים עם מי שלא צריך, לא מדברים עם הבוס ולא עם ההוא ולא עם ההוא, ומתרחקים ומחזירים. אם אני נשואה, הולכת משקיעה בבעלי את כל העולם, כי אני הולכת לקבל על חשבונו עולם של זהב וכסף ומעשים טובים. תדעו לכם, זה הגאולה, זאת הגאולה, נשים צדקניות. כמה שאת אשת חיל, תזכרי אשתו של חיל. וזה כמו שאמרתי, אני לא המשכתי, כי צריך לעשות איזה שיעור בפני עצמו. כי כתוב אשת חיל מי ימצא, זה א', ב', הדבר הכי טוב בה שקודם כל קשה למצוא אותה. אבל ברגע שהיא קיימת, היא הראשונה במעלה, היא יוצרת את החיל. היא אשתו של חיל. ועכשיו, הדבר השני, היא יוצרת את הביטחון. הביטחון הכי גדול שיכול להיות לאדם בעולם, שיש לו אישה נאמנה, והוא בוטח בה בעיניים עצומות. זאת אומרת, היא והוא זה אותו אחד. ג' זה גמלתו או גמלתו טוב, ולא רק כל ימי חייה. אצל הגברים, ולא משנה עכשיו מי הם ומה הם, כולם קורצו אותו חומר, יש בהם משהו לא טוב, אין מה לעשות. והחוכמה שלה, כי כתוב ככה, גמלתה הוא טוב ולא רע. זאת אומרת, על מה גומלים? אם מישהו עושה לך טוב, אתה גומל לו טוב. אז אם היא גומלת לו טוב ולא רע, זאת אומרת שהוא עשה לה משהו רע. אז אם הוא עשה לו משהו רע, אבל היא תמיד תגמול אותו טוב, היא לא תראה את הרע שהוא עשה לה. וזה גדולה של אישה, כל הסיפור הזה שלמה המלך מביא פה על הגאולה. עכשיו שימו לב, בגימל, זה גמלתה אותו ולא רק כל בחייה. זאת אומרת שהוא לא היה הכי טוב בעולם, אבל היא, בשביל השלום בית, בשביל העולם, גמלתה אותו ולא רק כל בחייה. עכשיו, אתה יורד, ולא, אין זמן, אז אני אומר, יש בדלת ויש אחר כך
A ו-W, ואנחנו מגיעים לכל האותיות, ויש אות אחת שהיא בעצם מסמלת, שהיא מתחילה בראש משפט, זה האות נון, שהיא מסמלת נפילה. אז זאת אומרת, על כל המעלות של האישה, כתבו ולקחו את הנון, שאין לה מעלה של נפילה של אותה אשת חיל. כי אם אין נון, אין שער הנון. אין שער החמישים של טומאה. אין יותר את הנפילה של הנון, שער הנון, של פתח הנון. מה פתאום העבירו את זה לבעלה? תשימו לב. נודע בנון? בכל האותיות זה שבח לאישה. באות אחת שמתחילה בנון שער החמישים, נודע בעלה עם שבטו, ושבטו עם זקני ארץ. עכשיו תבינו, זה לא, אין מקריות, זה חוכמה עצומה של שלמה המלך, ששיבח את האישה, שאם נבין את אשת חיל, צריך לכתוב את זה, לעשות מזה את הסיפור, פה מקופלת הגאולה. אחד מהמקומות שמקופלים הגאולה, זה באשת חיל. אז שעכשיו שאתם קוראים בערב שבת, תתייחסו לזה יותר ברצינות, לכוחות, ושאת שומעת ששומעים ומקריאים אשת חיל, אז את צריכה, או כל אישה חייבת בתובנה שלה, אם היא לא מחושפת, להבין שזה לא מוריד אותה. כי העולם הזה הוא זמני. כל מה שאת חושבת שאת עושה היום, הוא זמני. את בצ'יק תהי בת 40, בצ'יק 50, בצ'יק 70, נגמר הסרט. לכו תסתכלו את כל הסבתות. תסתכלו על האלבום, תדפדפו. לפני יומיים היא הייתה בת 20 כמוך. לפני יומיים היינו בני 17. יומיים. כי החיים כצל עובר. צל של ציפור שעברה, ראית את הצל? נגמר החיים, נגמר העולם. זה החיים. תראו איך השבועות עוברים. ליל שישי שלו, ליל שישי שעבר היה כאילו לפני יומיים. לא הספקנו כלום, אנחנו במרוץ מטורף בתוך הזמן העובד. ואל תהיו בתיק ותק ותיק ותוק. תהיו, תנצלו כל שנייה שנותרה לנו לחיות. תנצלו את זה לצדקה, לחסדים, לגמילות חסדים. לקיום מצוות, לצניעות, להלכת תפילים לגברים, לתפילות מכל הנשמה, כל מצווה לסמוך בה. זיכית אותי, תודה. רצתי בבוקר, קמתי לנץ, הלכתי למקווה, הלכתי, עשיתי, תלך בשמחה. כי השם בודק אותך ואותך ועוקר אותך, כי אתה הוא ממלא המצוות, שאתה הולך לכל מצווה בשמחה. לא להגיד כמה קשה וכמה לא קשה. אין זמן. אין יותר זמן. ימים ימים ספורים, לפעמים זה שעות. קחו את זה בשיא הרצינות. קחו את זה, תתחילו להתחיל מה שנקרא. תקימו את העולם מההתחלה. כתוב בשביל כולכם, בשביל כולנו. אומר דוד בתהילים. אם אשק שמיים שעמתיים, אני אלך למצולות ים, ובכל מקום נמצא גם בחושך, אני לא יכול להתחבא ממך. כי אתה הרי בתוכי, זאת אומרת, אני חלק ממך. אני ביישתי אותך ואת עצמי במעשיי, אבל אבא, הם כישפו אותי. אבא, הם שיגעו אותי. אבא מלטף. אבא יודע שעשו לך את זה, והוא רוצה אותך ואותך, הוא רוצה לסלוח, אבל הוא אומר, תראי, עד לפני שעה ששמעת השיעור הזה, לא ידעת. עכשיו את יודעת. מהרגע הזה אני בוחן אותך. עד עכשיו יכולת לצאת זכאית. הקשבת השיעור? מחר, היום, אתמול. עד הרגע הזה, אני הייתי שומע את הסנגור שלך במשפט, שהיא מחושפת, אבל הרגע עכשיו,
את יודעת, מהרגע הזה, האמת שלך, את אומרת עכשיו, אני בלי כיסוי ראש, הרגע אני שמה כיסוי ראש. את יודעת מה את עושה בשמיים? אתה עכשיו עד עכשיו זלזלת, לא הנחת, כן הנחת. אתה יודע מה את עושה בשמיים? תהיו עם בורא עולם שהוא יהיה איתכם. הוא לא רוצה להכשיל אתכם. אין אהבה בעולם יותר גדולה מאהבה של אב לבנו. תדעו, אב יותר מהאם. ושהאבא של כולנו, אין, על אחת כמה וכמה, אין אהבה שלו. אומרים, אם עם ישראל היה יודע כמה אביהם שבשמיים אוהב אותם. אני לא יודע מה הם היו עושים, אבל אתה חייב לדעת, את חייבת לדעת, אבא אוהב אותם. והוא רק רוצה, מה זה תשובה? זה לא תשובה לשאלה. קיבלתם עכשיו תשובות לשאלות, הסברתי לכם. הוא שלח אותי, אני שר ההסברה שלו. את הקשבת, את הבנת, זה לא מסובר. חיים מסביר, אחי, אין פה שאלות. נכון? אין הרבה שאלות. יכולים לשאול, אתם רוצים, בבקשה, אבל הכל מובן, הכל ברור. זאת אומרת, אם אין לך שאלות, אז הוא אומר לך, אז זה כבר לא תשובה לשאלה, כי את זה כבר קיבלת. עכשיו יש תשובה, זה תשוב איי. תשוב אליו. לאן שווים? לאן חוזרים? למקום שכבר היית בו קודם. אז תדעו, כולנו היינו בהר סיני. כל אלה שפה בעולם הזה. כולם פה נשמות גבוהות ומיוחדות. שהמעלה הגדולה שבהם, שהם הסכימו לרדת לדור הזה. לדור הכי מתוסבך והכי מסובך והכי מסוכסך עם עצמו שהיה אי פעם בעולם. וזה הזמן, אין זמן אחר, לשוב אל בורא עולם. אל תחכו שהוא ישוב אליכם. זה מה שתמיד חרטטו. אנחנו שווים אליך אבא. ברגע שאתה שב ואת שבה, מחשבי פה, אני סומך ידי עליך, אני סומך ידיך עליך. הוא רואה, תבינו, אתם חושבים שהמצלמות של השבק וכל אלה זה מצלמות? עברת ליד קוביד 9,000 וכל החרצ'ות שלהם, תיכנס לבידוד, שאמא שלכם תיכנס לבידוד. אנחנו הולכים להתבודד עם בורא עולם. אנחנו, יש לנו אבא, שהוא לא סתם אבא. הוא מלך, והוא גם לא סתם מלך. הוא מלך מלכי המלכים של כל המלכים שיש בעולם. אז זאת אומרת, ואת הבת שלו ואתה הבן שלו, אז התרחקנו, הרחיקו אותנו. אבל הנה, אומר לך, תשוב, אני פותח לך עכשיו את כל השערים, עוד שנייה הם נסגרים, תעוף לשם בריצה. אז תתחיל לעשות תשובה. תתחילו לעשות תשובה. אין זמן אחר. אז אני, בליל שישי הזה, שכל דקה פה משולה לנצח, ואני רוצה לגוע גם בפרשה, שלא נשאיר את הפרשה הזאת מיותמת, שהיא פרשה של שבת שירה, שהיא בעצם ביום שבת הזה, וזה ויהי בשלח פרעה. ותדעו לכם שפה נמצאת הגאולה. כי כתוב, אז ישיר משה. זאת אומרת, מדובר על העתיד, כי אז ישיר, הוא ישיר בעתיד. משה וכל בני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור,
אשיר על האדוני כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים. עזי וזמרת ים וישוע. עכשיו תדעו. יש, מכיוון שפרשות השבוע נוגעות לפי סדרן או לפי העוצמה הגלומה בהם, לתרחישים שהיו מסוגלים לקרות במהלך הזמן הזה. זאת אומרת, אז השבוע הבא, ובעצם העם יוצא ממצרים, השבוע הזה בשלח, מה זה באי בשלח פרעה? פרעה אמרנו שזה, בשלח זה גם אותיות של לחשל, לחישל אותנו, וחישל אותנו למה שמחכה לנו, מה שאנחנו בעצם חווים. והיא בשלח פרעה את הים, טוב, אני לא אכנס פה לכל הדברים, אבל תדעו שגם פה מדובר על הכישוף. ואני אסביר לכם איפה. זאת אומרת, יש, קודם כל עם ישראל זוכה לענן, ששומר עליו מהכישוף. כי כל המלחמות של פעם וגם של היום הם כישוף. ואז הוא אומר לו ככה, וידבר אדוני משה לאמור, דבר בני ישראל וישבו ויחנו לפני פי אחרות. אתם יודעים מה זה פי אחרות? בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון. נוכחו, תחנו על הים. כל אלה שמות כישוף. מי זה בעל צפון? בעל זה אלוהי הבעל. צפון זה שם של אחד האלילים, העבודה הזרה הקשות שקיימות. והוא אומר לו, אני מושיב אתכם בין העבודות זרות האלה. עכשיו ש... ואז תראו, אמר פה לבני ישראל, נבוכים הם, נבכים נהיו, נכון? בארץ, כי סגר עליהם המדבר. מה זה עליהם המדבר? זה כל מה שדובר בו. מה שפרעה בעצם הזמין אותו. הרי פרעה היה מחשב שרואה את העתיד. אומר לו, מה אתה רוצה? כי ראה נגד פניכם. הוא ראה כבר שעם ישראל הולך להיד. אז הוא אמר לו, ראה נגד פניכם. זאת אומרת, אתם עכשיו הולכים לאכול אותה. מה אתם מראים לצאת? ואז סגר עליכם המדבר. הנה, כל מה שדיברנו, המדבר זה המדובר, נסגר עליכם. מה שאמרתי לכם. עכשיו אומר השם, וחיזקתי את לב פרעה, עוד פעם מחזק, ורדף אחריהם, והחדה בפרעה בכל חילו, וידעו מצרים כי אני השם ויעשו כן. זאת אומרת, להילחם בפרעה המחשף, זה להילחם בו בכוח כישוף יותר גדול ממנו, לפי מה שהוא חושב. אנחנו יודעים שזה כוח השם, אבל גם פה, זאת אומרת שזה מעל הטבע. כי אז כתוב, ואז ישיר, א' וזין זה, א' זה אחד, זין זה שבע, זה בשמיני. באלף השמיני, בצד השמיני אחרי השבע, שהוא מעל הטבע, אנחנו כולנו נשיר, באופן ישיר. ועכשיו תראו, יש פה גם, ויהי באשמור את הבוקר וישקף השם על מחנה מצרים. ובעמוד אש וענן הוא פוגע בהם בשיטה שלהם, בעמוד אש וענן, נחשף אותם חזרה, ויעם את מחנה מצרים. ואז הוא אומר, כי השם נלחם להם במצרים, אנוס להם בני ישראל. הם מבינים שכבר יש את י' כ' ו' כ' שזה הם לא ידעו קודם. ומצרים נשים לקראתו, זאת אומרת, שימו לב, מרוב הבלבול שלהם, זאת אומרת, נשים, זה בדרך כלל מישהו רץ אחריך, אז הם ברחו באופן הפוך, נשים לקראתו, זאת אומרת, הים בא להטביע אותם, אז במקום שהם יברחו מהגל, הם נכנסים לתוך הגל, נשים לקראתו. זאת אומרת, יש פה הרבה דברים יפים בפרשה הזאת, שאפשר לעמוד עליה, אבל השעה כבר מאוחרת, אני חושב שאני מדבר כבר כמה, כמעט 4 שעות, אז הגיע הזמן לתשובה. ואז נזכה פה לכל הברכות שכתובים בשירת הים. כדאי לקרוא את פרשת המן, וזה סגולה לאושר ולכלכלה.
וכאן, בסוף הפרשה הזאת, אחרי שהם כביכול יצאו ממצרים, מסתבר שהיציאה היא לא שלמה. גם אם יצאת מהמצרים שהקיפו אותך, עדיין יש לך את המלחמה בעמלק. מהו עמלק? הספק. הספק הקטן, שאולי אני לא, האמונה שלי לא מספיק מדויקת. אולי אני מערער ברבי. אולי הוא יעשה משהו עם הכסף שלו, יהיה קשורה. אולי הוא יגזים במשהו. ברגע שערערת ברבי, אז ערערת בבורא עולם. ערערת ב-A, וזה ערער את הכל בעין. לכן אתה צריך להאמין לא ב-99.9, כי עדיין ה-0.01 הוא נקרא עמלק. ואחרי שעם ישראל שר את שירת הים, ואחרי שעם ישראל יוצא בזרוע נטויה וביד הגדולה שעושה לו השם, פתאום הפרק מסתיים במשהו אחר לגמרי. צריך להגיד סוף טוב, הכל טוב. פתאום תראו מה הוא אומר. והיא די משה כבדים, ויקחו אבן, איזה אבן, וישימו תחתיו ושב אליו אהרון וחור, תמכו בידיו מזה אחד מזה, אחד ויהי ידיו אמונה, עד בו השמש. ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת בזיכרון, בספר, ושים באזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ואיבן משה מזבח, ויקרא שמו אדוני ניסי, ויאמר כי יד על כסיה, מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. זה שבא לקרר אותנו, זה שבא לקשף אותנו, זה שבא לעשות לנו את כל הצרות, השם הולך למחות אותו. כי מחו אמחה את עמלק מתחת השמיים. אז תדעו לכם, ולא רק את עמלק, את הזכר, לא יישאר לו זכר. השם יברך את כולכם, שתהיה לכם שבת שלום. באמת, תיקחו ברצינות את כל מה שהקשבתם. תעשו תשובה כמה שיותר. צניעות, תיקחו על עצמכם, תעשו, תתרמו, תנו צדקות, צדקה מצילה ממוות. אל תחסכו, שנציל עוד אנשים. השם יברך את כולכם בכל הטוב שהוא יודע לתת, ותאמינו לי שהוא יודע לתת. אז בואו נהיה ביחד ונעשה את כל מה שמוטל עלינו. שבת שלום ומבורכת. הכל יהיה רק טוב בעזרת השם, ורק תהיו בשמחה כל הזמן. לילה טוב ומבורך. אמן ואמן.